בסגירת מצרי הורמוז, איראן בעצם בזבזה את האס הכי חשוב שלה. ממש ככה. אוי ואבוי, איראן חוסמת, איך משחררים את החסימה? ארצות הברית הפוך על הפוך. לא, אנחנו חוסמים את מצרי הורמוז. אני רוצה לשתף את המאזינים שלנו בגוף ב4 אותיות. קוראים לו OFAC. הוא יושב במשרד האוצר האמריקאי, והוא אולי כלי הנשק הכי חשוב של המלחמה. שלום אדון שי, שמעתי שיש לך אספירציות לדומיננטיות עולמית. תגיד, אתה חושב שכל זה יעבוד בלי נפט? כי הנפט שלך אצלי נקודה. אנחנו בתחילתו של אירוע טקטוני בצד הטכנולוגי, שתמיד הביא לשינויים במבנה ממשל. קטלי נובק, כשאורבן מינה לתפקיד, מעניקה חנינה לפקיד, מקורב לאורבן, שהסתיר פרשת התעללות מינית של מנהל בכיר בבית יתומים. כאילו יותר קפקא מזה? זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש. זה לא יהיה אותו עולם. אהלן יונתן, אתה יודע איך יודעים שהגיע קיץ? כי חם למות, מה זאת אומרת? אז יש כאלה שמודדים את הכדור ואיך הוא מקיף את השמש, ויש לוחות שנה גרגוריאנים, ויש גם את השיטה הבית שכיית. שאתה קם בבוקר לעשות פודקאסט, ואחרי שעה אתה מתיישב ואתה אומר, טוב, בוא נקליט, ואתה מגלה פה עיגולים של זהה, אז כנראה שהגיע הקיץ. ערן צור, יש לו שיר, פתאום נהיה קיץ. אני מזיע מתחת צמיחה, בדיוק. זהו, בדיוק רציתי להגיד, איכשהו אם זה ערן צור, כנראה שזה לא נגמר טוב. זה לא פתאום הגיע הקיץ, אני יוצא לצוד פרפרים. לגמרי. אתה יודע שהוא גר לידי במלצ'ט? בסמטת לאן, נראה לי שהוא עבר, אבל הוא כבר לא גר שם. סמטת לאן, זה שם יפה. לא רק שיש לאן, יש לאן א' ולאן ב'. באמת? כאילו, כן, לא הספיק. כי מה? כי מה? מה זה אומר? כי זה לא מוביל לשום מקום, אני חושב. אני חושב שמישהו חשב שזה מצחיק. לאן? זה יפה. כן. אתה יודע שבקינג ג'ורג' יש סמטה פלונית וסמטה אלמונית. יש שם סיפור מדהים מאחורי הדבר הזה. אתה מכיר אותו? סיפור מדהים. אז בוא נספר למאזינים, אנחנו כבר יאללה מתחממים. אני זוכר שזה היה מישהו שקנה לאהובה שלו, משהו כזה, לא? משהו בסגנון. משהו בסגנון, כן? איזה בחור עשיר שבנה שם, הוא היה קבלן, והוא החליט שאם הוא קבלן, הוא גם קורא לרחובות איך שבא לו, אז הוא רצה לקרוא לרחובות דוד וחנה על שם הילדים שלו, ומאיר דיזינגוף, ראש העיר של תל אביב דאז, אמר לו, תקשיב חביבי, זה לא עובד ככה. והם רבו, והיה לו קשרים בעירייה, וטטטטטטה, בסוף דיזינגוף אמר, ככה, אף שם, זו סמטה פלונית, וזו סמטה אלמונית. ובתים יפים, בתי מידות, היום הם כאלה רקובים, היום הם כאלה, או לא יודע, אולי, לא הייתי שם הרבה זמן, אולי שימרו אותם, אבל בזמני זה היה כאילו ג'ייף לגמרי שם. שימרו אותם בהחלט. כן? כן, כן, הכל שם בתנופה. אז אנחנו, יונתן, נמצאים על סיפו של פרק 51 של הפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, הפודקאסט שעוסק בעניינים ברומו של עולם. אני גילי בימן, חברי ועמיתי יונתן אדירי, ואנחנו מביאים לכם כל שבוע נושאים שעוברים מול הרדאר שלנו, ואיכשהו מעניינים אותנו. אתם נותנים לנו את ההזדמנות, לפחות לי, להתעמק קצת יותר, להרחיב קצת יותר, ואז מתוך השיח שלנו שנינו לומדים, ואיזה כיף לנו שיש פלטפורמה שאתם יכולים ללמוד ביחד איתנו. אז על מה נדבר השבוע? אני מאוד מתלהב, אני חושב שיש אחלה פודקאסט. אנחנו נדבר על, בוא נקרא לזה, הפסקת האש במפרץ, שמתחילה להיראות לי כמו, אולי זאת הייתה המטרה האמיתית של כל האירוע? האם איראן שיחקה לידיים של האמריקאים? האם יונתן אדירי צדק בכתבה שלו בוויינט שאיראן עשתה פה טעות שלא נדע לדיראון עולם מבחינתה? איראן, רק לעדכן, מודיעה על חסימת המיצר. היא אומרת שכל ספינה שעוברת תשלם לה $2 מיליון פרוטקשן נטו, והיא אומרת את המילה שאסור להגיד, תשלמו לי ביואן סיני. אז נדבר על המצב כרגע, נדבר על איך הוא משרת את האמריקאים ברמה שאני לפחות ממש לא חשבתי עליה, ואולי נסביר עוד פעם את עניין הפטרודולרים ולמה זה כל כך חשוב. אחר כך נדבר איך לא
על ההפסד בבחירות בהונגריה של ויקטור אורבן. הפסד זה מילה עדינה, תשמע, פיוטר מדייר הצעיר, קיבל 54 מהקולות, 54%. אורבן קיבל 38, אז אם לומר את האמת, הנושא הזה סקרן אותי, כי ידעתי שוויקטור אורבן הוא תומך ישראל, אבל לא ידעתי בדיוק מה דעתי, זאת אומרת, לא הבנתי בדיוק למה, אז חשבתי שיהיה נחמד להעמיק בזה קצת. אחרי זה, תשמע, אורבן בחוץ אחרי 16 שנים בתפקיד ברציפות, ו20 שנה בסך הכל, והרבה אנשים חושבים לעצמם, 20 שנה? הלו, זה דמוקרטיה או מה? אנחנו חשבנו שמחליפים כל 4 או 8 שנים, ואם אתם חושבים ככה, אז אתם ממש לא לבד. בארצות הברית יש תנועה שנקראת No Kings, והיא הוציאה לרחובות בהפגנה האחרונה 9 מיליון אמריקאים שצועקים, אנחנו נגד מלוכה. אבל בקלפיות דווקא נראה שהעם מאס בהבטחות ריקות מתוכן, ומעדיף אולי מלכים שיודעים להביא תוצאות. אנחנו ננסה לדבר על השאלה עד איזה גבול, וננסה לחקור עם התופעות האלה, של בוא נקרא לזה פופוליסטים, בוא נקרא לזה קריזמטיים, דומיננטיים, רק ידעו להגיד, אורבן נבחר כחוק, נתניהו נבחר כחוק, הדברים האלה הם חוקיים לחלוטין, אנחנו ננסה לחקור אם המצבי קיצון האלה מסוכנים לדמוקרטיה, או אולי חלק הכרחי כדי שנעריך את הדמוקרטיה, בסוג של סטרס טסטינג למערכת שלנו, או שאולי דמוקרטיה היא שיטה שלא עובדת, אז הייתי רוצה מאוד מאוד לשמוע את מה דעתך ולהתעמק בזה קצת, ונסגור בנושא שגם עבר לנו מול המסך, נדבר על Friend of the Pod, ביל אקמן, היהודי אוהב ישראל, שמוציא הצעת רכש בלתי מחייבת, לקנות את United Music Group, UMG, חברת המוזיקה הגדולה בעולם, בפרמיה של 78% מעל שווי השוק שלה. אז אני ממש רוצה שנדבר על ההצעה המעניינת הזו, למה היא לא מחייבת, וגם למה ביל אקמן, שהוא לא פרייר, שם את העין שלו על הזכויות של דרייק וטיילור סוויפט, רמז, זה קשור ל-AI, או אולי להתגוננות מפני AI, איך לא. ולפני שנתחיל, בוא נעשה פרסומת. אתם יודעים, פגשתי לא מזמן מישהי שאמרה לי שהיא שומעת את הפודקאסט, ושהיא ממש מרוצה מזה שאקוסאפ נותנים לנו חסות. וואלה, שאלתי אותה למה את מרוצה, אז היא אומרת לי שהיא הייתה לא מזמן בהיריון, לפני שנה בערך, והיא לקחה חומצה פולית של אקוסאפ, היא אומרת, הייתה נהדרת, לא היו לי תופעות לוואי. כי בהיריון, מסתבר, היא אומרת שבהיריון הקודם היא לקחה משהו אחר, היו לה בחילות קצת וצרבות. אהבתי את הסיפור הזה כי זה מתיישב לי עם כמה חשוב שתוספים שאנחנו מכניסים לגוף יהיו מיוצרים ברמה גבוהה ובעין אוהבת. אקוסאפ מוכרים תוסף חומצה פולית עם ויטמין B12, שמאוד פופולרית אצל נשים בהיריון, אבל לא רק. והחומצה הפולית של אקוסאפ היא חומצת מטיל פולט מדור רביעי. חומצה פולית רגילה מגיעה בצורה סינתטית, שהגוף צריך להמיר במספר שלבים לצורה הפעילה. וכשהחומצה היא מהדור הרביעי, מה שנקרא קואטרפוליק, אתם מקבלים את החומצה הפולית בצורה הפעילה הסופית, והגוף סופג אותה ישירות בלי צורך בהמרה. אני לא מומחה, אבל אולי בגלל זה לא היו לה צרבות. אז נשים בהיריון בפרט, חובבי הז'אנר בכלל, אתם מוזמנים לאתר ecosap.co.il, וכשתגיעו לקופה תכתבו Table 4, T-A-B-L-E, הספרה 4, כדי לקבל 10% על הקנייה שלכם, וכדי שידעו ששלחנו אתכם. וכמו תמיד, אנחנו נהיה לא אחראים אם לא נמליץ לכם להתייעץ עם רופא. רופא נשים, רוקח או איש מקצוע, לפני שנוטלים איזשהו תוסף, זה נכון כפליים אם נוטלים תרופות למחלות כרוניות, ובכלל, דברו עם הרופא שלכם, דברו איתו יותר, זה יעשה לכם רק טוב. יאללה לתוכנית, אחלה פודקאסט לפנינו, אהלן יונתן, האייטם הראשון שלנו, מה שלומך? טוב מאוד. מתחילים באירוע במערב אסיה. והאמת שאתה התחלת את האירוע הזה, לא את המלחמה, אבל את האייטם בטוח.
יונתן שולח לי איזושהי מפה שהעיפה לי את הסכך. המפה הזו בעצם מראה את תנועת המיכליות הריקות על פני הגלובוס שלנו. ובאזור המפרצי של המפה הזו יש מגרש חנייה ריק, אין שם מיכליות, הם כולם בטור, בשורה, כמו חיילים. באלכסון. באלכסון מסתדרים ישר לתוך מפרץ מקסיקו, מה שנקרא מפרץ אמריקה. ובמפרץ מקסיקו, למי שלא יודע, יש לנו את קורפוס קריסטי ופורט ארת'ר, שהם שני מסופי ייצוא נפט עצומים, שמנקזים את תפוקת הנפט האמריקאית. יש שם עוד כמה מסופים, גם בלואיזיאנה, אם אני לא טועה. אז מפרץ מקסיקו יכול לייצא עד 7 מיליון חביות ביום, ונאמני הפודקאסט ודאי זוכרים שהמזקקה של ולרו אנרג'י, זוכרים שדיברנו עליה, שהיא נבנתה לנפט הכבד של ונצואלה, אז גם היא בלואיזיאנה, שם במפרץ מקסיקו, גם היא עובדת פול פאוור. אז בעצם, יונתן, לפני שאני אעביר אליך, אנחנו נעשה מתמטיקה קצרה, שרמז הסוף שלה מגיע לנפט בפחות $100, אוקיי? אז ככה, מיצר הורמוז העביר 20 מיליון חביות נפט ביום. אמרנו, עדכנת אותנו שסעודיה מצליחה להעביר 6 מיליון חביות בצינור המזרח מערב שלה ליאנבו, אז היא עוקפת את המיצר. חבר'ה, לעשות חשבון פה, אז זה 20 מיליון פחות 6 מיליון שהצליחו לעקוף. בוא נגיד, גילי, שהעולם צורך 100. העולם צורך 100. יחסיות, כאילו... סליחה, נכון. הורמוז זה 20% מהצריכה העולמית, זה ה... כן, אז ניתן גם רקע, לא רק שהעולם צורך 100, אלא העולם לא יכול לאחסן אינסוף נפט, ולכן שחוסמים 20% זה לא צחוק. להגיד לאזרחים שלך לנסוע 20% פחות באוטו, זה לא עובד ככה. אז ארצות הברית אמרנו שמתוך ה-20 סעודיה הצליחה לתת פתרון ל6 מיליון חביות נפט. ארצות הברית עכשיו מייצאת 5 מיליון חביות אקסטרה ממפרץ מקסיקו, זה כבר 11 מיליון מתוך ה-20, פיצוי, קומפנסציה, והצינור האמירתי, האבו דאבי קרוד, מעביר עוד קרוב ל2 מיליון חביות ביום. דרך פוג'רה, מחוץ להורמוז. פשוט חתכו שם, אבל אני רוצה לתת פה איזה נקודה שחוזרת אצלנו כל הזמן. שימו לב, מעניין לציין, בשנות ה-80, סעודיה רואה שאיראן חוסמת את הורמוז במלחמת איראן-עיראק, היא לא מחכה, והיא בונה צינור של 1,200 קילומטר ליאנבו, יענקי, סעודיה לא יכולה להרשות לעצמה שלא עובד נפט, אז היא עושה דברים. ב-2012, איראן שוב עושה קולות שתחסום את הורמוז, והאמירתים לא ממתינים. הם בונים את הצינור שלהם בעלות של $4 מיליארד, ו14 שנה אחר כך, המיצר חסום, והצינור הזה, יונתן, בדקתי, הוא מחזיר את העלות שלו תוך 21 ימי מצור. אז כמה מעניין לדאוג לעצמך, להסתכל קדימה, ולא להיות על זרי הדפנה. יונתן, ספר לנו איך אתה רואה את זה. אני רוצה לקחת את זה מפה לכיוון של... יכול להיות שאנחנו רואים פה את אחד המהלכים הגיאופוליטיים, אסטרטגיים הכי מדהימים בלוחמה המודרנית? תשמע, קודם כל זה עוד לא נגמר, אז קשה רגע, אז כמו שנגיד, מה שנגיד עכשיו זה נכון לשעתו. בוא צריך גם לומר שה-S&P בשיא, אתמול S&P נגע בשיא כל הזמנים. אני מדמיין את הנשיא טראמפ יושב רגל על רגל על השולחן, עם ביג מק, ראית את הקטע הזה שהוא קיבל ביג מק מדורדש שבוע שעבר, שצילמו את זה כשהם מגיעים, זה מה שגאוני. ואומר לעצמו, זה עובד. אני רוצה לשתף את המאזינים שלנו בגוף, ב4 אותיות, שכשדיברנו לפני חודש וחצי על מה לקרוא, בזמן ההמתנה לכן תהיה מלחמה או לא, אחד הספרים שהמלצתי נקרא Choke Points, זה ספר על הגוף הזה, קוראים לו OFAC, O-F-A-C, Office of Foreign Asset Control, הוא יושב במשרד האוצר האמריקאי, והוא אולי כלי הנשק הכי חשוב של המלחמה, אוקיי? יש נשקים קינטיים, דיברנו ומורידים פצצות, וזה OFAC, הוא הנשק הכי חשוב במלחמה הזאת, ומה שאנחנו רואים זה איך אמריקה מפעילה כוח צבאי, אנחנו גם לומדים מזה בעצמנו, מפעילה כוח צבאי שהוא overwhelming, עוצרת, ואז מפעילה את כל הכלים הכלכליים. מכניסה את אופק לתמונה, סנקציות על הבנקים האלו, על האוניות האלו,
עוד מצור על הורמוז מזרחה בערך 20 מייל, כך שאף אחד לא נכנס ולא יוצא, פתאום הסינים מרגישים את הסקוויז, השוק עולה, ובעצם כל הדינמיקה של הלוחמה הכלכלית שאופק מובילה, מקבלת בעיניי צורה מדהימה. אתמול, אגב, אחת החדשות ששמתי לב שהיו מעניינות, סקוט בסנט, שאתה יודע, אתה אומר לך, למה שר האוצר בכלל מתראיין על מלחמה, כן? כי הכלכלה האמריקאית לא עד כדי כך מושפעת. הוא נשק, הוא אחד מכלי הנשק של המלחמה הזאת. והוא אומר שבגלל שהסעודים, סליחה, בגלל שהאיראנים פגעו במדינות השכנות, שכמו שאנחנו יודעים, כל החשבונות בנק של משמרות המהפכה נמצאות שם, הוא אמר את זה ממש ככה, Our Gulf friends are now more forthcoming in sharing bank details of suspected Iranian officials, כן? זאת אומרת, אפשר גם להסתכל על זה הפוך, שהם תמיד ידעו שזה שם, והם לא סיפרו לאמריקאים וכן הלאה, אבל זה היה כזה מן הסכמה בשתיקה. אבל יש פה אירוע מאוד משמעותי בצד הלחימה הכלכלית השבוע, שהוא משמעותי, ואני חושב שמה שאנחנו רואים, אפרופו המפגש של הנשיא שי ג'ינפינג השבוע עם מנהיגת האופוזיציה. לשם רציתי ללכת, כן. הטיוואנית, זה מאוד ברור, מה שאמרנו עוד שבועות לפני המלחמה, שהמעטפת של המלחמה הזאת זה היחסים האמריקאים-סינים. בנקודת הקצה גם אחרי שהוא הטיל את המצור, שהוא מאוד פוגע בכלכלת סין, אז טראמפ צלצל, או התכתב, זה לא ברור מההודעה שהוא הוציא, לנשיא שי, ואמר לו, אני מבקש ממך לא להעביר נשקים לאיראן בזמן הפסקת האש. ממש כאילו אמר לו את זה בצורה מאוד מאוד גלויה, כאילו אל תתערב. אם הייתי צריך לאמר היום, ואני עוד לא יודע איך זה יסתיים, עכשיו אנחנו במצב שהפסקת האש הזאת מאוד כואבת לאיראנים, הם כבר מאותתים שהם מוכנים לעזוב את האירוע של הורמוז, יש להם איזה מין פשרה שתשמור על הפייס שלהם, שהציר הצפוני שקרוב לחוף האיראני יישאר כאילו בשליטת איראן, והציר הדרומי בשליטת אומן, ואומן יכולה לעשות מה שהיא רוצה, שזה אומר לשחק עם הכלכלה, זאת אומרת להיות פתוחה לכלכלה הגלובלית. טראמפ חותם השבוע על הסכם הגנה עם אינדונזיה, שים לב לזה, אנחנו נדבר על זה בטח בפרקים הקרובים, אינדונזיה מדינה סופר חשובה, ומיצרי מלאקה הם פי מיליון יותר חשובים מהורמוז, וכל דינמיקת סינגפור, אינדונזיה, לעומת סין, מלזיה, היא דינמיקה ממש ממש משמעותית, האמריקאים תוקעים שם יתד, ובקצה, אם זה לא מספיק, היפנים הודיעו השבוע שתי הודעות חשובות, שמוכנים להשקיע $40 מיליארד, היטאצ'י וסטינגהאוס, בפיתוח של כורים גרעיניים קטנים עם האמריקאים, ושהם מתחילים לאשר ייצוא של תעשייה צבאית. דיברנו על פרק 9 של הפציפיזם, שראש הממשלה תקאיצ'י מפרקת, אז אנחנו הולכים לפגוש גם גרמנים וגם יפנים בתחרויות של תעשיית הנשק העולמית. כן, יש ליפנים כטב"מים לא רעים. כטב"מים, צוללות, בכלל כושר ייצור שימי אדיר. אז אני חושב שהקונטקסט הגלובלי של המלחמה מספר את הסיפור, וכרגע מצד ישראל, כל יום שעובר שהם לא מקבלים sanction relief, כשהם צריכים להתמודד עם כל מה שעשינו לבסיס של הכלכלה שלהם, שיש מצור בהורמוז, והם לא יכולים לגעת בחומר הבקיע, לא רע, מבחינתי שתמשך הפסקת שבועות ואפילו חודשים. תראה, יש פה עוד איזה נקודה, אני לא יודע אם אתה רוצה שנדבר על זה עכשיו, אבל אם הייתי צריך לאמר היום, הייתי מאמר שיש סיכוי שאמריקה תגביר את ההשפעה שלה באיראן, במצב קצה. זאת אומרת שנראה דינמיקה איראנית-אמריקאית ממש שונה ממה שהכרנו קודם, יש איזה דברים חיוביים, יש דברים שליליים, אבל כל השיחה הזאת על American Decline, תראו אמריקה, תראו מה קורה, כמו שהיה בסוף שנות ה-60, כן, שהיה בתחילת שנות ה-70, אמברגו, פירוק סטנדרט הזהב, וייטנאם, כל הזה, גם אז אמרו American Decline, ותראה איפה אנחנו נמצאים עכשיו. כן, אז יונתן, זה בדיוק מה שרציתי להתמקד בו ולהתעכב עליו קצת, כי אני חוזר לטראמפ, כי הסימנים כל הזמן שם, ובגלל האישיות של הבן אדם, ככה אנחנו כמעט לא רואים סימנים. אז טראמפ דחה את הפגישה שלו עם שי ג'ינפינג, מה-31 במרץ, שהיה אמור להיות, ל-13 באפריל, ואולי אפילו לאמצע מאי. הוא לא סתם דחה את הפגישה, יונתן, כי עכשיו הוא מגיע כמו דרוויש לפגישה הזאת. שלום אדון שי, שמעתי שיש לך אספירציות לדומיננטיות עולמית. שמעתי שאתה חושב להגביל ייצוא של מתכות נדירות, זה סבבה. שמעתי שאתה מזמר שתפלוש לטיואן ב-2027. תגיד, אתה חושב שכל זה יעבוד בלי נפט? כי הנפט שלך אצלי נקודה. טבעת חנק, יונתן, ובדקתי את זה,
לקחתי מהאינטרוובס את רשימת 10 המדינות עם עתודות הנפט הגדולות בעולם. זה פשוט מדהים. 10 המדינות הגדולות בעולם, נעבור עליהן בקצרה ותראו איך כל אחת היא או יושבת בהמיספיר האמריקאי, או חנוכה כרגע בהורמוז. פשוט לא יאומן. ונצואלה, מספר 1, שליטה אמריקאית. ערב הסעודית, מספר 2, מתחת לכנף האמריקאית. איראן, חסומה בהורמוז. קנדה לא יכולה בכלל להוציא נפט שלו דרך אמריקה. עיראק, חסומה בהורמוז. אמירויות, תחת הכנף האמריקאית. כווית, חסומה בהורמוז. רוסיה, תחת סנקציות, אין לה מספיק נפט לתספק את סין. ארצות הברית במקום התשיעי, ובמקום העשירי לוב, שבכלל שם בחגיגות פאודות כל היום, אבל גם הנפט שלוב מוציאה, חבר'ה, נוסע בצינור 500 קילומטר צפונה לאירופה, ואירופה קונה את כל הכמות, זה לא רלוונטי לסין. אתם מבינים מה שאני אומר לכם פה? כל יצרניות הנפט הגדולות בעולם, הם תחת פיקוח, שליטה, סנקציות של האמריקאים. אז זה יהיה פגישה מאוד מעניינת. ואני בכוונה לוקח את זה אחורה, כי יונתן, אם מישהו היה אומר לי לפני אפילו 10 ימים או שבועיים, שאיראן מודיעה על חסימת מיצרי הורמוז, אני חושב שמתוך 100 אנשים, אולי אחד, אולי אתה אחי, היה אומר, המהלך הבא על לוח השחמט הוא, ארצות הברית עושה חסימה למיצרי הורמוז. כולנו היינו בראש של איך משחררים את החסימה. אוי ואבוי, איראן חוסמת, איך משחררים את החסימה. ארצות הברית הפוך על הפוך. לא, אנחנו חוסמים את מיצרי הורמוז. וזה משהו שממש לא עלה בדעתי. אני רק רוצה להזכיר לאנשים בעניין של סין, אנקדוטלית, וזה סיפור, אסיה ונפט, חבר'ה, זה סיפור ישן נושן. לאסיה אין נפט. להזכירכם, יפן תקפה את ארצות הברית, ונכנסה למלחמת העולם השנייה, לא מאהבת הנאציזם, או בגלל שהיא אוהבת ספמים קטנים על כל מיני אנשים, אלא אך ורק כדי לשריין לעצמה את הנפט של הפיליפינים, ולקדם את השאיפות הגלובליות שלה בזמנו. כי זה בדיוק הסיפור של סין היום. שי יודע וטראמפ יודע שבלי נפט אין הגמוניה גלובלית, נקודה. ואני רוצה להתייחס למשהו שאתה אמרת, יונתן, כתבת על זה בידיעות נורא יפה. שאתה מביא זווית שהיא הכי פרש לגמרי, ועד שכתבת את זה לא עלה בדעתי, שבסגירת מיצרי הורמוז, איראן בעצם בזבזה את האס הכי חשוב שלה, ממש ככה, כי עכשיו כולם מוציאים את הלוח סרטוטים ושואלים איך אני עוקף את הדבר הזה. ספר לנו קצת על זה, כתבת כתבה מאוד מעניינת, בידיעות אחרונות, אפשר למצוא את זה מי שמעניין אותו. אני רוצה להוסיף אבל עוד משהו, כי אני חושב שהתובנה, ודיברנו על זה בפרקים קודמים, התובנה המרכזית זה שבלי נפט אין הגמוניה, וגם בלי מטבע, בלי עוצמה מוניטרית אין הגמוניה. דיברת על זה כשהאמריקאים נדלקו, כשהאיראנים אמרו, תשלמו לי ביואן, כמו שאמר שר האוצר האמריקאי, אחרי שסטנדרט הזהב פורק, והיה בלגן בעולם, אז הוא אמר, it's our dollar, and it's your problem. אמריקה מחזיקה את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד חזקה, עוצמה מאוד מאוד משמעותית בכל הדינמיקה שתיארת, זה לא רק נפט. אני חושב שבגדול, אחד הדברים שאני חושב עליהם גיאופוליטית, זה דווקא בצד של מכניקה ניוטונית, כן? בסוף אנחנו בני אדם, אנחנו בטבע, ואחד החוקים של ניוטון זה פעולה ותוצאה, נכון? לכל פעולה יש reaction, every action has a reaction. החוק השלישי של ניוטון, לכל פעולה יש תגובה זהה לה בעוצמה ומנוגדת לה בכיוון. יפה, אז כשאני רואה פעולה, כשכולם עסוקים בלנתח את הפעולה, אני אומר לעצמי, רגע, אני חושב ניוטונית, מה הפעולה הבאה? סבבה, ברור, הם לחצו על כפתור, הם קיבלו מלא הישגים מזה, אבל עכשיו, אוקיי, מה הטקט הבא אחרי הפעולה הזאת? ואז אתה מסתכל על האס הזה, כמו שקראת לו, אתה אומר, מדהים, צ'וק פוינט מדהים, צפוי, אבל אני רואה במקביל 3 מגמות מאוד דרמטיות, שבטווח זמן של 3 עד 5 שנים ישחקו את זה. עכשיו תראה, זה קשה לאנשים לדמיין, אבל זה קרה אפילו ב5 שנים האחרונות, כשרוסיה פלשה לאוקראינה. אם הייתי אומר לך שנה לפני הפלישה, שאירופה תוך 24 חודשים יהיה לה מסופי LNG עצומים, שיקבלו LNG מארצות הברית, וכל הקפסיטי זה, הייתי אומר לי, אתה לא נורמלי, זה לא כלכלי. אז יש פרמיה על יתירות, בסדר? כשאתה חושב שיש למישהו מונופול, ואתה מוכן להיות תלוי רק בו, ואין לך יתירות, אז המחיר זול. אתה כל פעם רוצה לייצר את הדבר הזה שיש לו, ואתה אומר, עכשיו אני אשקיע בזה, אני אקנה את זה בזול. מתכות נדירות, דיברת,
סין אותו דבר, למה לייצר מתכות נדירות? הסינים עושים את זה מעולה, אני לא צריך יתירות, זה מזהם, זה יקר, זה מלא קאפקס. עכשיו פתאום שסין לחצה על הכפתור והיא לא מייצאת מתכות נדירות, או מייצאת פחות, או מאיימת בצורה קרדיבילית, פתאום כל אומרים, אוקיי, אני עדיף לי להוציא עוד 30 סנט על, לא יודע, על 10 קילו, זה יותר יקר, אבל יש לי יתירות, הסינים לא יכולים ללחוץ על הכפתור. אותו דבר, הגז באירופה הרבה יותר יקר ממה שהוא היה בהם של רוסיה. אבל זה שווה כי יש יתירות, כי עכשיו זה לא תלוי, יש קטר, יש ארצות הברית, כשרוסיה תחזור אפשר יהיה, יש אזרבייג'אן וכן הלאה. אז אתה מסתכל על האירוע האיראני בהורמוז, אתה אומר, אוקיי, החוק השלישי של ניוטון, האיראנים פעלו בצורה מאוד כוחנית, אז הם אפילו המון, ככל שאתה פועל בצורה יותר כוחנית, גם הכוח נגדך יהיה יותר כוחני, נכון? זה מה שקורה כאן, יש 3 מגמות שצריך לשים לב, אני אגיד בקצרה, 1, אנרגיה גרעינית, האירופאים הולכים ל-40% ייצור ביבשת באנרגיה גרעינית, שבוע שעבר דיברנו על פולין, הטורקים עמוק בדיאלוג עם האמריקאים ועם הקנדים להפעיל כורים גדולים בטורקיה לייצור חשמל, הצרפתים כמובן, הגרמנים חוזרים ומפעילים. פולין שמה כורים גרעיניים. כן, הגרמנים וכן הלאה. יפן לפני חודשיים הפעילה מחדש את הכור הכי גדול בעולם, 9 ג'יגוואט חשמל, שהיא סגרה אותו בגלל פוקושימה, וכמו שאמרתי לך, משקיעים עכשיו עם ווסטינגהאוז, $40 מיליארד, זה ההתחייבות של טקאיצ'י לטראמפ, לכורים משותפים אמריקאים, סינים, טכנולוגיה עוד יותר מתקדמת. והעוצמות התעשייתיות של יפן עכשיו משתלבות בתעשייתיות האמריקאיות, זה סיפור מאוד מאוד יפה. איך אמריקה גם שם מצליחה להפוך את סעיף 9 לצאת מפציפיזם לסעיף התקפי צבאי, והסעיף התקפי הצבאי הזה הוא בגדול משרת את האמריקאים. מאוד מאוד מעניין לראות את הדבר הזה. אז 1 זה גרעין, 2 זה כמו שתיארת את החלופות, פוג'רה, ינבו, ועכשיו הטורקים רוצים צינור מקטר דרך סוריה לצנרת שהיא כבר קיימת מטורקיה לאירופה, מסוכן לישראל, אבל בהחלט רלוונטי במצרי הורמוז, ואני אומר לך, ונתניהו יונתן רוצה צינור דרך חיפה. הדבר הכי הזוי ומעיק, ודיברנו על זה לפני כמה חודשים, זה העמדה הסעודית, שפשוט דואגת לסעודיה. Everybody is playing ball בשכונה, אבל סעודיה עשתה את צינור ינבו, בנתה את נמל ג'דה, ואומרת לכולם, עזבו אותי, לא מעניין אותי הפרויקטים הגדולים שלכם, ובטוח לא ישראל. עכשיו זו הייתה נקודת זמן אידיאלית לסעודיה, לעשות את הנורמליזציה עם ישראל, ואתה רואה שהם לא עושים את זה, הם לא מתקרבים לזה אפילו. הצינור הכי טוב זה ווב של צנרות, שגם אם אתה פוגע בהם, אז יש להם יתירות. אחד יוצא לינבו, אחד מגיע לקצה, באילת ועקבה, אחד מגיע לחיפה, כן? ואולי אפילו אחד נוסע דרך סוריה. זה לא קורה, אבל כך או אחרת, יש המון המון צינורות בבנייה עכשיו, ובתהליכי מימון. זה הולך לקחת חלק משמעותי מהאירוע של הורמוז, והנקודה השלישית זה הגז הטבעי האמריקאי. ארצות הברית אישרה לפני שבועיים עוד 11 מפעלי גז לסיום, לפרק סיום, זאת אומרת, בסוף 26 הם התחילו לייצר רק בטקסס, גילי, להערכתי, ואת המסוף LNG הכי גדול בעולם, אני חושב, הכי גדול בארצות הברית בוודאות, שגם ייכנס לפעולה בסוף השנה. להערכתי הם הגיעו ל-150 מיליארד קוב, ממש בטווח זמן של עד 2030, והם כבר חותמים על חוזים בקוריאה, בטיואן, ביפן, 20 שנים forward, במחיר נקוב. זאת אומרת, הגז הקטרי, הגז האיראני שאולי יצא מאיראן באיזושהי נקודה, יצטרך להתמודד עם דומיננטיות אמריקאית כבר במזרח אסיה. אתה מגיע למצב שאם אתה מחבר את 3 הכוחות האלה, אז הם הקאונטר פאנץ', הם החוק הניוטוני שעובד עכשיו על האיראנים, תוסיף לזה את אופק, את הסנקציות, תוסיף לזה מצור 10 מייל מזרחה בהורמוז, ואמירה מאוד קשה של האמריקאים לסינים, אל תתערבו ואל תגנו. אתה בסיטואציה שהאיראנים במלכודת, עכשיו בואו נראה איך הם ינהלו את המלכודת הזאת בשבועות הקרובים. עוד נקודה רק לסיום, הפגישה השבוע של השגריר שלנו ושל שגרירת לבנון, ביחד עם רוביו, דגל לבנון, דגל ארצות הברית, במזכירות המדינה האמריקאית, מצולם בווידאו, הודעות לעיתונות, והיום הנשיא טראמפ, ממש לפני כמה שעות, מצייץ, שהמנהיגים ידברו פעם ראשונה מזה 35 שנה, לא יודע אם זה נתניהו ואהון או שרי חוץ. שמע, זה גם כן אקסטנשן של הכוח נגד שעובד על האיראנים. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, גם הפתיחה הדיפלומטית הזאת, יש לה הקשר לתהליכים באיראן, זה לא קורה בוואקום. כן. לבנון בצד, כי אני לא יודע, השיחות האלה, אני לא יודע איך לבנון יכולה לעשות את השיחות האלה, כאשר ישראל קצה סבלנותה בהבטחות שאנחנו נפרק מישהו מנשקו, נתנו להם צ'אנס, רימון יד אחד הם לא פינו מדרום לבנון, אז... רגע, אני אחדד רגע. אתה אומר דבר, שנייה אני אחדד, זה נכון מה שאתה אומר. עזוב רגע את הפרקטיקה, ואם זה יעזור לנו לפרק את חיזבאללה, שים את זה בצד, זה דיון בפני עצמו. זה שיש פומביות למערכת יחסים דיפלומטית, אזרחית, ישראלית, לבנונית,
זה מכה מאוד קשה למה שהאיראנים רוצים לקרוא לו, סליחה, ציר ההתנגדות, ולכן ראית, מיד אחרי ההודעות האלה, את קליבאף, מוציא הודעה, ציר ההתנגדות הוא ציר אחוד, חיזבאללה ואיראן חד הן. מבין? זאת אומרת, יש כן, פה... נראה ככה. כן. תשמע, אני חשבתי קצת על אפרופו הטעות הזאת שדיברת עליה, של אתה יכול לסגור את מיצר הורמוז פעם אחת בעת המודרנית. וחשבתי על זה שאם אתה מסתכל על, עכשיו שאנחנו לא תחת אש, ורגע אחד נושמים, הטעויות הכי גדולות של האויבים שלנו, שבעצם לדעתי מגדירות היסטורית, או יגדירו היסטורית את גורל מערב אסיה. אחד זה יחיא סינואר, יימח שמו, שקופץ מוקדם, הוא קפץ מוקדם, ודפק את התוכנית האמיתית להשמדת ישראל. למי שלא מעודכן, השביעי באוקטובר היה אמור לצאת לדרך ב-2025, כשלאיראן יש אלפי טילים כדי לתמוך ברדואן ובעזה, והחגיגה המשולשת הזאת הייתה אמורה לגמור עלינו. יחיא סינואר קפץ מוקדם. הטעות השנייה, יונתן, הייתה של חסן נסראללה, זיכרון צדיק לברכה, שאמר, כל עוד, תשמע מה הוא אמר, הדביל הזה, כל עוד צה"ל יורה בעזה, אנחנו נראה אל הצפון, חשב שהוא שוויש. ובזה בעצם נתן לישראל זמן לנצח בדרום, נכון? כי לא יכולנו להתפרס על שתי החזיתות, אבל הדפוק הזה חיבר את עצמו שכל עוד ישראל בעזה, הוא חייב כביכול לראות על הצפון, ואז בעצם תקפנו אותו במה שנקרא במערכה חמה. לא פתאום נזכרנו 6 חודשים אחרי שיש שקט בלבנון להיכנס בו. והדבר השלישי, יונתן, היוטולה חמינאי, שהחליט באפריל 2024, אם אתם זוכרים, איך לא, את הלילה הזה הוא החליט לראות עלינו 300 טילים וכטב"מים בלילה אחד. אתם זוכרים, בתגובה לירי ליד השגרירות האיראנית, הוא עשה דאווינים של מגרש החנייה של השגרירות האיראנית, זה כמו לתקוף בטהרן, אבל התוצאה הייתה שישראל, תוצאה מטורפת, שישראל גילתה שיכולה להתמודד עם היעף הזה. הוא איבד את הנשק הכי חשוב שהיה לו, נשק ההפחדה, שאף אחד לא רצה להתקרב, פתאום, רגע, אף אחד לא מת. או סליחה, אם מישהו אחד כן מת בדבר הזה. כן. והדבר הרביעי, יונתן, ההחלטה של מוג'תבא חמינאי לסגור את המיצר. ואני שוב מדגדג לי לחשוב, אתה יודע, יש כל מיני הדלפות בניו יורק טיימס ובמקומות אחרים שכאילו טראמפ הופתע, נתניהו עבד על טראמפ, אם הבנתי נכון, טראמפ חשב שהאיראנים יוכרעו ביעף הראשון של ההפצצות, והם יהיו כל כך חלשים שהם לא יחסמו את המיצר. וקודם כל, מאיפה אנחנו יודעים את זה? מי בדיוק מדליף? 6 אנשים שהיו עם טראמפ בחדר לא הדליפו את זה. אבל יכול להיות שטראמפ הדליף את זה? זה מה שאני מנסה להביא אותך. יכול להיות שטראמפ בעצם הדליף את זה? כי ההחלטה הזאת, שכאילו, הרי אין סיטואציה שבה במשחקי, איך זה נקרא? צד אדום, צד כחול, שלא אומרים, איראן סוגרים את המיצר. ואיזה מחשבה אמריקאית להגיד, שיסגרו, אנחנו נסגור אותו כפול, מי שסובל זה אסיה ואירופה, אנחנו נדאג להם. על הדרך, חברים, אנחנו מוכרים נפט $110 לחבית, שהחבר'ה בטקסס בכלל לא מתנגדים לסיפור הזה. אז אני אומר, וואלה, מעתה יונתן, אל תאמר, האמריקאים לא האמינו שהפרסים יסגרו את המיצר. מעתה אמור, האמריקאים והישראלים משכו את איראן לסגור את המיצר, עשו שח לסינים וכנראה מת לאיראן. אבל את זה עוד נראה, נכון? אז קודם כל זה עוד קורה, אבל אני חושב אני רוצה לשים לך על השולחן שתי אמירות, שבשנתיים האחרונות כל החוכמולוגים, האנליסטים שאתה רואה בטלוויזיה, האולד סקולים, כן? שפשוט הם אנשים שהטענה שלהם כל כך מגוחכת, זאת אומרת, אתה לא יוצא למלחמה, אלא אם אתה יודע בדיוק איך היא תסתיים, כאילו מלחמה זה אירוע הנדסי, כן? ואם לא, אז אל תצא, האנליסיס פרליסיס הזה, כן? אז שתי אמירות בעניין. אחת, האיראנים הפסידו המון מלחמות ומעולם לא הפסידו משא ומתן. כל המומחים האלה, מאמן, דני ציטרינו, כל הטיפוסים האלה, האיראנים הם גאונים. מה אני אגיד לך, גילי? הם בדיוק רצו שזה יקרה. הם בדיוק רצו שחמאס יפעל ראשון, הם בדיוק רצו שחיזבאללה יהיה מאוסס. אגב, אם הוא לא היה מאוסס, לא יודע איך ישראל הייתה נראית היום. הם בדיוק רצו, בשביל זה הם הוציאו מלא כסף על הגנה אווירית, כי הם
תכננו שאנחנו נעוף להם מעל טהרן ונעשה מה שאנחנו רוצים. זה אחד, האיראנים עושים פה משגים גורליים אחד אחרי השני, הם גם עושים דברים מדהימים, אבל עושים משגים גורליים אחד אחרי השני, והמחשבה הזאת שהם כאלה מדהימים ומעולים וזה וזה, שמנעה מישראל לפעול לאורך זמן וגם עכשיו, היא מחשבה בזויה, שאני חושב שהיא ביסוד שלה נשמעת חכמה, ואנשים האלה נשמעים אינטלקטואלים, אבל זה פשוט לא נכון. כי אם הציפייה שלך, אם רף הציפייה שלך ליציאה לפעולה, או שתדע הכל, אתה לעולם לא תפעל. וחיכוך הוא דבר מאוד דרמטי. ישראל התחככה עכשיו בכל הבעיות הקיומיות שלה. בסדר? היא גם מתחככת בבעיות הקיומיות הפנימיות שלה, חרדים, זה. החיכוך הזה הוא טוב, הוא לא נעים, אנחנו מרגישים לא טוב, אבל החיכוך הזה הוא מאוד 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 טוב, החיכוך הזה מלמד אותך המון, זה אחד. הקונספציה השנייה, שזה הייתה הקונספציה שהערבים אכלו שיט בגללה, ובישראל בחודשיים 3 הראשונים תקפו את נתניהו על זה המון, תזת הביטחון הלאומי הישראלי זה מלחמות קצרות. מה אנחנו עושים? מה אנחנו נכנסים לרפיח? אנחנו מעריכים את המלחמה. חיזבאללה, איראן, הם כל הזמן חשבו שהתזה הזאת היא באמת בסוף תכריע את ישראל. בסדר? שאנחנו לא, will not grind גזה שכונה אחרי שכונה, כן? איפה שיש מחבלים, לאט לאט, ואנחנו לא נעמוד 9 חודשים בלבנון ונחטוף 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 לאט לאט עד אלא אנחנו נקפל את העסק מהר. למה? כי ככה ישראל נלחמת, מלחמות קצרות. עכשיו, אני שואל, בחודש השלישי למלחמה, רגע, חבר'ה, זה שזה היה נכון לבן גוריון, ושזה עוגן חשיבה בתפיסת הביטחון הלאומי הישראלי, זה לא אומר שזה נכון גם עכשיו. אנחנו הכלכלה של $650 מיליארד. אז היינו 600,000 איש בלי כלכלה, כן? אנחנו השחקן החזק היום במרחב, אנחנו יכולים to sustain כאילו מלחמה יותר ארוכה. עכשיו, לא שאני רוצה מלחמות נצח, אבל גם הדינמיקה הזאת באיראן, זמן, תראה, אתה יכול ללמוד כל כך הרבה מהאמריקאים. מה זה התנהלות? זמן, איזי. תקפתי עכשיו 4 שבועות, נתתי להם להחליט, אוקיי, הם באים למשא ומתן, יופי, בוא נראה מה קורה. בינתיים אני לא מושך כוחות אחורה, אני שולח עוד כוחות פנימה. כשעבדתי אצל אבא שלי במוסך, יש כלי עבודה שנקרא ראצ'ט. זה כזה מין מפתח, שאתה כל פעם מזיז, יש לו קליקים כאלה, ואתה כל פעם עושה ככה. אתה כאילו סוגר, וכל פעם אתה מזיז, ויש כזה קליקים, אתה שומע את הראצ'ט נסגר. כשעבדתי בהייטק, הכניסו לי להסכם מייסדים ראצ'ט. כן, ראצ'ט זה בא משם, זה בא מאותו מקום. נכון, נכון. זה הברגה שהולכת בכיוון אחד, ופריילוף בכיוון השני. בדיוק, ולאט. אז אבא שלי, אז יש במוסך כזה גם מקדחות אוויר, שהן עובדות מאוד חזק ומאוד מהר. אז יש דברים שאסור לך לעבוד עם המקדחת אוויר, כי אתה יכול לשבור אם זה סטארטר או דברים גדולים כאלה של מסעיות, אתה צריך לעבוד עם ראצ'ט לאט לאט. ככה הם עובדים האמריקאים. הם עובדים עכשיו בראצ'ט, ונכון לישראל גם. אז נכון, פעם היינו צריכים להילחם מלחמות בליצקריג, כמו גרמניה, מהר, 21 יום, 6 ימים, אוקיי. עכשיו, זה בסדר, להילחם בראצ'ט. זה בסדר גמור, וזה מביא תוצאות. ושתי האקסיומות האלה, שכל החכמים אומרים, כן? איראן מפסידה מלחמות, מעולם מפסידה משא ומתן, ואסור לגעת עד שאתה לא יודע בדיוק איך זה ייגמר, ואז אתה מוצא את עצמך ב-in action. טעות בעיניי, והשני זה ישראל חייבת מלחמות קצרות, מלחמות קצרות זה דבר הכי טוב לישראל. לא, זה לא אומר שצריך לשאוף למלחמות ארוכות, אבל העוצמות שלנו, בעיקר אם יעבור חוק גיוס, ואם צה"ל יקבל את המשאבים שהוא צריך לקבל כדי לנהל את המילואים בצורה יותר רובוסטית, אנחנו מדינה אחרת, אנחנו לא המדינה שהיינו, אנחנו לא וילה בג'ונגל. כן, אני חושב שמה שהאנשים האלה לא שיננו מספיק היסטורית, שבישראל יש עיקרון יותר גדול, מאשר לא עושים מלחמות ארוכות, והעיקרון הזה זה שבן אדם שרוצח אזרחים יהודים, לא זוכה לאסף אל אבותיו באופן טבעי. ומי שלומד את ההיסטוריה ומכיר את מבצע אביב נעורים, ואת אהוד ברק רץ לתוך בניין מחופש לאישה בשביל לחסל את מנהיגי ספטמבר השחור, מבין שישראל בדבר הזה לא משחקת. ואני חושב שבשביעי לאוקטובר או אחריו הייתה רשימה לא קצרה של אנשים שמבחינת ישראל אין סרט שבו הם מתראיינים לאל ג'זירה ומספרים איך הם עשו את הדבר הזה. זה עיקרון על של ישראל, לפעמים זה צורם כמו בפרשת קו 300, שזה היה פשוט הוצאה להורג, אבל העיקרון של יצחק שמיר, של גולדה מאיר, של בנימין נתניהו היה ונשאר. אף אחד לא זוכה להתפאר בפוגרום. עשית פוגרום, תפסת אותו למכנסיים למטה, בסדר, חי, לא תצא מזה. אבל יונתן, לא עניין של חיים או מוות, אבל עוד מישהו שלא יצא מזה, זה ויקטור אורבן, הוא לא יצא מהבחירות האחרונות כמו שהוא רצה. ביום שני נסגרו הקלפיות, הסתיימה ספירת הקולות בהונגריה,
הצפוי קרה, רק שלא ציפו שבכזה הפרש. נגיד רק שהיו 3 מפלגות שרצו, והמפלגת טיצה של כן. פיוטר מדייר, כן. זכתה ב-138 מתוך 193 מושבים, שזה 72% מהמושבים. אגב, גילי, זה שהיו מעט מפלגות, זה חלק מהסיבה שהיא ניצחה, היה שם ממש, הם בנו את זה ככה, שחלק מהמפלגות אמרו, אנחנו לא רצים, לא רוצות ממש כדי... כן. כן. יופי, כן. יופי. טוב, יש לנו גם אייטם שאנחנו נגיע למפלגות, כן. ויהיה חם, זה האייטם הבא. אבל 80% מהעם הגיע להצביע בקלפי, אז זה ניצחון בנוקאוט ולגיטימציה מלאה. ולפני שנדבר על מדייר, בואו רק נסכם בזריזות איך אורבן הגיע עד הלום, לפני שאנחנו נפרדים ממנו. ויקטור אורבן ב-1989, ילד בן 26, עומד מול ההמונים וקורא לבחירות חופשיות ולנסיגת הצבא הסובייטי מהונגריה. כוכב נולד. המזל משחק לו מאוד, כמו בהרבה מקרים כאלה, ובאמת שנה או שנתיים אחר כך, לא בגלל ויקטור אורבן, הסובייטים מתקפלים ממזרח אירופה כולה, ואורבן התחיל את דרכו הפוליטית, וזה ידגדג לנו גם לתוך האייטם הבא, הוא התחיל את דרכו הפוליטית כליברל. הוא נבחר ב-1998 בכהונה ראשונה לראש ממשלה. הכהונה, יונתן, עברה טוב, הגירעון ירד, והונגריה הצטרפה לנאטו. זו התקופה שרוסיה הכי חלשה שאפשר, והמערב מצרף כמה שיותר לנאטו. ב-2002 הוא מפסיד בבחירות בהפרש קטן, ומחליט שהדרך הליברלית לא עובדת. הוא מבלה 8 שנים באופוזיציה, הוא הולך ונהיה יותר לאומני. מעניין המקבילות, שאתה באופוזיציה, אתה צריך איכשהו לשנות משהו, אוקיי. השינוי עובד לו, ב-2010 הוא זוכה בניצחון ענק, ומכריז, הכרזה מעניינת, הונגריה מדינה לא ליברלית. יפה. וב-2015 מתחיל משבר הפליטים, בסוריה ובעיקר, ואורבן בונה גדר, הוא מסרב לקבל פליטים, אירופה מגנה אותו, אבל ההונגרים מגבים אותו, והוא נשאר מאוד חזק. אבל איך אומרים, יונתן, נסיים את הסקירה הזאת, השלטון משחית. כי אורבן משנה, מכניס עיתונאים לכלא, ומשנה... זה חוק ניוטון החמישי, אפשר לקרוא לו לדבר. חוק ניוטון החמישי זה כשאתה ראש ממשלה, וזה, יש גבול לכמה אתה יכול להתפלצף. וב-2023, נשיאת הונגריה, קטלי נובק, שאורבן מינה לתפקיד, היא מעניקה חנינה לפקיד מקורב לאורבן, שהסתיר פרשת התעללות מינית של מנהל בכיר בבית יתומים. כאילו יותר קפקא מזה, כאילו וואו, ואת זה העם כבר לא היה מוכן לקבל, זה נקודת השבר. נובק הנשיאה התפטרה, יהודית ורגה, שרת המשפטים, גם התפטרה, זה לא עזר. אגב, ורגה, שרת המשפטים, היא גיסתו של פיוטר מדייר, שהיה חבר מפלגה של אורבן. הוא יצא נגד המפלגה, נגד גיסתו, נגד אורבן, וסחף את המצביעים לניצחון הגדול. יונתן, אני לא יודע עליו כמעט כלום, חוץ מזה שהוא נראה מצוין. הוא נראה, דרך אגב, הוא קצת יותר מבוגר ממך, אני מציע שתתחיל להתחמם, יונתן, כי אתה לא יודע מה להגיד לך, אתה קצת מזייף, אתה יודע? קודם כל, הוא גם יש לו עוד שיער, לי כבר אין, אתה יודע, זה בכלל... יש לו המון שיער, כן, משהו. זה בכלל... אני רוצה שנייה, לפני שזה, לתת עוד איזה שתי נקודות מהתיאור שתיארת, כי הן חשובות לנרטיב האורבני, כי... אשמח. בן אדם לא נשאר בכיסא 16 שנה בדמוקרטיה, אפשר לקרוא לדמוקרטיה חלולה או לא, אבל יש בחירות, כמו שאנחנו רואים, הוא יכל להפסיד גם בבחירות הקודמות ואלה שלפניו. אבסולוטלי. הונגריה, כל המהלך המדהים הזה של התפרקות ברית המועצות, כן? שהוא קורה לאט. אתה יודע, גורבצ'וב, פרסטרויקה, לך ולנסה. הצ'כים ככה, כל אחת מהמדינות האלה חוותה עשור אחר, והדרך שלה לעבר העצמאות מברית המועצות נראתה אחרת. למשל, שאתה חושב לעצמך, ומי שלא ראה את הסרט סודות של אחרים, זכה באוסקר, סרט גרמני על השטאזי, ממש מומלץ, סרט מדהים. תחשוב שאתה ב-91 גר איפשהו במזרח גרמניה, ואתה, אתה יודע, עוקבים אחריך וזה, וב-93 האבא של הילד בגן, זה ההוא מהשטאזי שהאזין לך.
תבין? זאת אומרת, תחשוב כמה... האנשים האלה עוד חיים. כן. ומה עושים? שמים אותם בכלא, נותנים להם חנינה, כאילו, כל היציאה הזאת, ואנחנו כמובן יודעים מה קרה בבלקן, כל האירוע של התפרקות יוגוסלביה, ואיך כל אחת מהמדינות האלה ניסתה למצוא את איזה שלב. אז כל אחת היה לה מתכון משל עצמה. אנחנו מכירים את הסיפור של השטאזי, ואנחנו מכירים את הסיפור של יוגוסלביה, אנחנו לא מכירים את הסיפור של הונגריה. נכון. שאורבן הוא, עומק הסיפור הזה הוא מאוד משמעותי, אז בוא שנייה נגיד מה קרה שם. ב-89, 90, 91, הונגריה מנסה לחפש איך היא יוצאת החוצה. מזכיר לך, הונגריה היסטורית היא בירה של אימפריה. האימפריה האוסטרו-הונגרית. כן, זה לא סתם שכשהולכים לבודפסט יש שם ארמונות מדהימים, כן. זה ערש התרבות, כאילו, היו שם ממלחינים לאוניברסיטאות מדהימות, זה באמת אחד המקומות הכי חשובים בעולם, בוא נאמר, של הרנסנס, אוקיי? לא כמו איטליה, לא כמו ספרד, אבל בהחלט חשוב. וזו תרבות ממש עצומה. אז 89, 90, 91, מנסים להבין איך יוצאים מזה, מה עושים עם המקבילה של השטאזי וזה, ויש שם משהו שהם קוראים לו שיחות השולחן העגול, 89, 91. ואיכשהו באירוע הזה, הקומוניסטים, כאילו, כן, אנחנו לא רצינו להיות, אנחנו היינו תחת המגף של מוסקבה, אנחנו בכלל לא קומוניסטים, ואיכשהו מצליחים לשמר, אלה עובדות, כן, זה לא תיאוריה, לשמר את הכוח שלהם, אותם אנשים, נהיים קפיטליסטים ונהיים מאוד מאוד עשירים מהשיטה, ומשאירים את החוקה של 49 כמעט בלי שינויים. איך ממנים את הבית משפט? כל הטריקים הסובייטים נשארים שם. אגב, גם רוסיה, אז תראה, באותה תקופה שאתה מתאר, 89, 90 עד 98, זה פרק ראשון, ואז יש לך את הקריסה של הרובל, ומגיע ילצין, ואחריו מגיע פוטין. אז השנים האלה ממש כאילו חופפות. אז צריך להבין. כשאורבן נבחר ומשרת בפרק הראשון, הוא מסיים ואומר, לא יכולתי לעשות כלום. נבחרתי להיות ראש ממשלה צעיר, בועט וזה, אבל לבית משפט, אני לא יכול לגעת בו, אתה יודע, נשמע לנו מאוד מוכר, כן? אבל בצדק, כי כל הקומוניסטים הישנים נשארו, הם נהיו עכשיו אנשים עשירים, ונהיו טייקונים כאלה ששולטים בתקשורת ובזה ובזה. אז הוא הבין שאם הוא חוזר להיות ראש ממשלה מתישהו, צריך לשנות את החוקה, צריך לעשות הרבה דברים. ואגב, בקמפיין שלו, אני חושב שזה 2015, אמרת מקודם, השני, הוא אומר, טוב חבר'ה, אני צריך סופר מג'וריטי. אני לא יכול יותר לעבוד בלי לשנות את החוקה. בסדר? ושם מתחיל השינוי המשמעותי. אני חושב שאורבן בשני גלגולים הראשונים שלו, הוא הגון, הוא עושה את הרפורמות שנדרשות להונגריה, בגלל זה תוקפים אותו, כי זה old money ו-old hegemony כזה שהיה קומוניסטי, והסידור של היציאה מברית המועצות היה סידור שבור. כן. עכשיו, ותיארת יפה איך זה הסתאב מאז, אני קונה את כל מה שאמרת. עכשיו תראה את פיטר מגייר. פיטר מגייר בא ואומר, אני איש ימין, אגב היום בבוקר הוא הוציא הודעה, אתמול בלילה, שהוא נאמן לעמדה של אורבן ביחס לאמנת הפליטים של האיחוד האירופאי, ודוחה אותה מכל וכל. הוא איש ימין, הוא לא איש שמאל. הוא פשוט לא מסואב. והוא אומר, השלב האחרון שלנו היה יותר מדי. עכשיו תראה מה הוא עשה, וזה דבר שאני לא אוהב. כאילו יונתן, הוא אומר, עד פדופילים בבתי יתומים בעצם. זה יותר עמוק, הוא אומר, יש דרגה של ריקבון מוסדי וסיאוב, שאני מאמין בגישה של הימין, ואני מאמין במי שאנחנו, ואני שמרן. כן, אגב, הונגריה המדינה הכי מושחתת באירופה לפי כל קריטריון. עד כדי הקפאת כספים מהאיחוד האירופאי, בגלל גם בולגריה, גם הונגריה, יש שם כל מיני איזה. עכשיו, תראה מה הוא עשה בשבוע. הוא הלך היום, זה היה מדהים, ביום שלישי, הוא הלך לנשיא, הנשיא שם זה כמו פה, זה כאילו דמות ייצוגית יותר, והוא הכין כאילו טוויטר וטיק טוק, שבזמן שהם נושאים את ההצהרות לעיתונות בכניסה, הוא הוציא לטיק-טוק תמונה, לטוויטר תמונה, ואומר, אני מעריך ומכבד מאוד את הנשיא, כיף לבוא לארמון, אבל האיש הזה חייב לצאת מכאן. ובשנייה שאני משביע את הממשלה, אני מצפה ממך להתפטר. זה עריפת ראשים, כאילו זה. אחר כך הוא אמר דבר דומה לגבי השופטים בבית המשפט, שכאילו מונו על ידי, זאת אומרת, יש פה אירוע מאוד מאוד משמעותי של עריפה. כן, פייטר לא משחק, כן. כן, ואני לא יודע מה, בוא נראה עדיין איך זה הולך, אבל זה איש ימין, הדרך שהוא ניצח הייתה כי כל מפלגות השמאל אמרו אנחנו לא רצות, או אנחנו רצות באיזושהי קונסטלציה כזאת שכל הקולות הולכות ותומכות בו. השמאל ההונגרי לא קיים, ונקודה האחרונה הוא קיבל סופר מג'וריטי, הוא יכול לשנות את החוקה. הוא קיבל 54% מהקולות, יש שם אבל איזה עניין עם איך שהשיטה הזאת בנויה, אבל יש לו יותר מושבים בפרלמנט, והוא יכול לעשות את השינויים שהוא אמור לעשות, ולכן אי אפשר כאילו, אתה יודע, לנתק את הדינמיקה של אורבן, מהמסלול המאוד ספציפי שבו הונגריה יצאה מהזה הסובייטי. כן. כמו יוגוסלביה, כמו גרמניה וזה, לכל מדינה כאן היה את המסלול שלה. אגב, מה שדיברנו על פולין שבוע שעבר,
זה התעוררות דומה. כן. היה המון פידבק טוב על פולין. אני רוצה רק לחדד את הקשר הישראלי. אז אורבן הזמין את נתניהו לבודפסט, אחרי ההרשעה המטופשת המפורסמת שלו ושל גלנט, כדי להראות לאייס... אחרי צווי המעצר. סליחה, לא, הרשיעו אותם והוציאו נגדם צווי המעצר. לא, אפילו בצווי המעצר כבר הוא אמר. כן, אז הוא אמר, הוא הזמין את נתניהו ואמר, אתה תבוא אליי, ואמר, על הדרך, אני גם פורש מה-ICC המטופש הזה, אני לא רוצה להיות חלק מהפרסה הזאת, אז זה כבוד גדול, חבר'ה, אין לנו הרבה חברים באירופה. הוא אסר על הפגנות פרו-פלסטינאיות בהונגריה, הוא התנגד לסנקציות האירופאיות על ישראל כשאלה הוצאו, וגם, תכלס חבר'ה, בודפשט היא כנראה הבירה האירופאית האחרונה, שאפשר ללכת בה עם כיפה בלי חשש. ולכן אני שמח לשמוע את מה שאתה אומר על הבחור החדש, שאני לא ידעתי עליו מספיק. אבל אורבן, איך אמר היועץ הזה של קלינטון? It's the economy stupid. אז בסופו של דבר, עם הכלכלה, זה פשוט לא הצליח, חבר'ה. הצמיחה כמעט אפס בהונגריה. הונגריה עשתה הימור, איך כל מי שנגע בדבר הזה, הונגריה אמרה ביג טיים על ייצור סוללות לרכבים חשמליים, והביקוש אפס לא היה כמו מה שחשבו. החוב הלאומי של הונגריה הוא 75% מהתוצר. בישראל זה 60% בלי מלחמה. יוון 152%. אבל זה גבוה ביחס ליכולות ייצור, ובוא נקרא לזה הגמישות הפיננסית של הונגריה זה גבוה. דרך אגב, אתה יודע מה היחס חוב תוצר בליכטנשטיין? בליכטנשטיין? כן. מה, 40? 35? 0.5%. אין חוב. הם בפלוס. טוב, נו. מה זה, 400,000 איש? מה זה ליכטנשטיין? 400,000 איש. נכון. אז אנחנו לא יודעים יותר מדי, אז אתה מאוד חידשת לי והוספת לי, הוא אמר שהוא יחזיר את הונגריה ל-ICC, בסדר לבריאות, זה בית הדין הבינלאומי, הוא לא אמר? זה מה שהוא אמר. הוא בפירוש, הוא בפירוש לא, אין לו pro-Israel stance, בסדר? והוא אמר, אני אתייחס לישראל on a case by case basis. אני לא הולך להמשיך את המדיניות של קודמי, שישראל כאילו מקבלת alliance, לא רוצה להגיד עיוור, אבל alliance כאילו ערכי, case by case, והוא איש ימין, הוא בא ממש, הוא כאילו בגדול תחשוב על זה כמו מה שאומרים בישראל על בגין, שזה לא כזה נכון, אבל כאילו מין כזה ימין ממלכתי, ישר, ערכי, שופטים בירושלים, והימין. אבל ישראל באמת כזה, זה כזה, אליינס, אורבן היה אצל פוטין 14 פעמים. בשנתיים האחרונות, גם כולל שהם בזמן, פעמיים בזמן שהם במלחמה עם אוקראינה, אז אני רק שואל אותך, זאת אומרת, אורבן הוא בחור לא ברור כל כך, הוא קיבל אישור מטראמפ, בגלל שהוא חבר של טראמפ, לקנות נפט מרוסיה תחת מלחמה וזה, ו-92% מהנפט של הונגריה מגיע מרוסיה, רוסיה זה אותם חארות שעושים עסקים עם איראן, שיורים עלינו טילים רוסים. אז קודם כל... אז מה אתה אומר? אני לא יודע אם קודם כל... אתה יודע, במערכת הבינלאומית אין חוקים ואין נורמות. אתה יודע, מה, וצרפת לא קונה נפט רוסי באיזה קומבינה שהיא יודעת שהיא קונה נפט רוסי? כאילו, אז מה שאני רוצה לומר זה שאגב, אחד הדברים המעניינים לראות זה שג'יי די ונס, בדרך לדיאלוג בפקיסטן, עצר בבודפסט, ועשה עצרת גדולה למען אורבן. כן, ג'יי די אל תעשה את זה פעם הבאה. וזה לא עלה יפה. אז הנקודה פה היא שאורבן הוא מין דמות כאילו שלא נופלת לאף קופסה, למעט לקופסה של, נכון. אתה יודע, שבסוף של הסיאוב, של הרבה תקופות וכן הלאה, כן? עכשיו, מגיה אומר, לא רוצה רוסיה, אני כן פרו-אירופאי, אבל אני לאומי ואני דתי, ואני חושב שהלאומית ההונגרית חשובה, אם אני צריך לבחור לעצמי אליי, זה ממש לא רוסיה, אלא זה האיחוד האירופאי. גם בפתיח שלנו אמרנו שהאייטם הזה על הונגריה, יזרום לתוך האייטם הבא שחשוב לי לדבר עליו, ולא הרבה אנשים מודעים לזה, אבל קורה איזה תהליך, רציתי לקחת את זה קצת, באמת לעשות לנו איזה אייטם פילוסופי יותר, כי האמריקאים יוצאים לרחובות כבר פעם שלישית, ואומרים, אנחנו לא רוצים מלך, ואני מנסה לשאול, אז מה כן, וקודם כל להבין על מה האמריקאים מלינים. אז למי שזוכר, לפני שנה, מה שהתחיל את זה ב-14 ביוני 25, שזה היום הולדת של דונלד טראמפ, הוא ארגן לעצמו מצעד צבאי. טנקים ברחובות וושינגטון, 21 יריות כבוד, חלק גדול מהאמריקאים הזדעזעו,
והתחילו לארגן הפגנות תחת הסיסמה No Kings. אפשר להבין, דרך אגב, גם בישראל היה פעם מצעד צבאי שהפך למפגן של חיל אוויר, שהוא מטופש ומזעזע בעיניי, ותפסיקו עם זה, לא לוקחים ילדים לים כדי לראות כלי משחית ומכונות מלחמה שיורות פגזים ומוחקות בניינים. בוא, זה לא עכשיו, תעשו משהו אחר ביום העצמאות. אני לא אוהב את זה. אבל בוא נגיד את הדברים דוגרי, מצעד צבאי זה קטע דיקטטורי. ככה זה בכל העולם, הדיקטטורות עושות מצעדים צבאיים. וההפגנה הראשונה הייתה ביוני 25, 5 מיליון אמריקאים הפגינו, שוב, לא במקום אחד, התכנסויות בכל מיני ערים, יום ושעה יוצאים להפגין, וההפגנה השלישית שהייתה במרץ השנה, לפני חודש, כבר 9 מיליון אמריקאים צועקים, אנחנו לא רוצים מלך. עכשיו רק להבין על מה הם מדברים, טראמפ מדביק את השם שלו על מרכז קנדי לאומנויות. המכון האמריקאי לשלום הוא כבר מכון טראמפ. דיברנו, יונתן, לפני שבועיים על חשבון ההשקעות שיפתח לכל ילד. החוק לא אושר עד שלא שונה שמו לטראמפ אקאונטס. הוא עוקף את הקונגרס והסנאט בכל הזדמנות. צריך להגיד את האמת. הוא פשוט מכריז על כל דבר מקרה חירום ונותן פקודות לביצוע. הוא לא מתייעץ בכלל עם הקונגרס כמו שהחוקה אומרת לו שהוא חייב לעשות. וגם המלחמה באיראן ובוונצואלה לא עברו דרך הקונגרס. וזה לא רק טראמפ, אז דיברנו על אורבן, ארדואן, שאיכשהו אני מאסס אם הוא צריך להיות ברשימה הזאת, אבל גם הוא עושה קומבינות ושולט בטורקיה 23 שנה. ברור שהוא צריך להיות ברשימה. לא, אבל כי הוא הפך את החוקה, וזה לא המקרה של אורבן. כי אני אגיד, לא, הוא יותר גרוע. הוא יותר גרוע, אבל בוא תראה מי עוד ברשימה, ואולי נחליט להוציא אותו. ברצף, זה בסוף שעה של רצף. אני התייחסתי למנהיגים דמוקרטיים ששולטים המון זמן, ואתה תכף תראה לאן אני מגיע עם זה, כי אני לא טוען שיש פה משהו רע, בסוף זה העם החליט. אז לא יודע אם ארדואן ברשימה, כי הבא ברשימה זה נרנדרה מודי, שהוא כבר 12 שנה בהודו, והוא גם יש לו נטייה לסגור עיתונים שהוא לא כל כך אוהב. בנימין נתניהו שלנו, 15 שנה בשלטון. אני רק רוצה לפקס את הטיעון, יונתן, כדי לקבל את הפידבק שלך. אני לא מתלונן על זה שמנהיגים נבחרים דמוקרטיים, זה באמת רצונם. אני לא מתלונן על הבחירה הזאת. השאלה שלי היא יותר פילוסופית. האם אין רצון חדש לעם? זאת אומרת, האם לא נמאס לנו באופן קולקטיבי מפוליטיקאים שמבלבלים לנו בשכל? הם מבטיחים דברים שאין להם שום כוונה לבצע. אולי אנחנו והאמריקאים וההונגרים וההודים פשוט אומרים, תביא לי מנהל שיודע להזיז דברים. במקרה של האמריקאים, תביא לי מיליארדר שיודע לעשות כסף. ובוא נגיד את האמת, הילדים של טראמפ עושים מיליארדים, והעם האמריקאי מנרמל את זה. וגם הישראלים אומרים, אם נתניהו מקבל שמפניה ורודה, אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה, כי נמאס לנו מאנשים שמספרים סיפורים ולא עושים שום דבר. מאוד מעניין אותי מה דעתך. האם העם אומר, הבנתי, 20 שנה אתם באים ואומרים, וזה, וסיסמאות, ואני לא רואה כלום. תביאו לי ביזנסמן שלפחות יראה לי תוצאות. אני אגיד רגע שני דברים על זה. אחד, שיטת שלטון, כמו כל דבר, אמורה, יש לה תכליות. ולכן שיטות שלטון משתנות. היא צריכה לשקף עולם של ערכים, היא צריכה להביא את האוכלוסייה מנקודה א' לב' וכן הלאה. יש לה תכלית. ולכן היא עוברת אבולוציה, נכון? אנחנו לא מנהלים את עצמנו כמו שניהלנו את עצמנו לפני 1000 שנה. אגב, הסצנה המפורסמת ב-Quest for the Holy Grail של מונטי פייתון, שהמלך ארתור הולך בין הטירות, והוא פוגש את עובדי אדמה, והוא מבקש מהאישה להגיד לו דברים, אז היא אומרת לו, מי אתה בכלל? אז הוא אומר לה, אני המלך שלך. אז היא אומרת לו, King of the who? אז הוא אומר לה, King of the Britons. אז היא אומרת לו, what's a king? אתה מכיר את זה? היא כזה מתפלשת בבוץ. כן, כן. ואז הוא אומר לה, I'm the ruler of all England, וזה, אז היא אומרת לו, who made you king? אז הוא מספר לה על אקסקליבר. אז היא אומרת לו, just because some fairy in a pond told you you're the king and gave you a sword, it means you're my king and you can tell me what to do? We're an anarcho-syndicalist organization here, אתה יודע, זה. כן. אז היו לנו מלכים מכוח איזה משימה, והיו לנו מלך פילוסוף, היו לנו דיקטטורים, והייתה לנו כנסייה קתולית, כאילו, אני חושב שאבולוציה שלטונית משטרית זה דבר לגיטימי ונכון, והניסיון להיאחז במבנה האחרון שעבד, הדמוקרטיה הליברלית, מודל 91, ניסיון רע, לא נכון, בסדר? זו אמירה עקרונית.
שיטות משטר, שיטות ממשל צריכות לעבור אדפטציה לאור ההתפתחויות, ומה שאנחנו חווים, כמו שאתה יודע, אני חושב שבכלל העולם המערבי חווה עכשיו, זה חידלון רעיוני מאוד מאוד עמוק, שיושב על התפיסה שהביאה אותה פרנסיס פוקויאמה ב-91, אגב, בדיוק באותו זמן שהברית המועצות קורסת, שהאנושות הגיעה לשיטת השלטון האידיאלית. Yeah, no more wars. לא רק no more wars, זה גם, אני אביא לכם אחר כך את הציטוט, מה שהוא אומר, שהוא אומר משהו כמו, זה קצה הדרך של שיטת, כאילו הדמוקרטיה הליברלית היא הקצה של ההתפתחות של ה-DNA השלטוני. עכשיו, אין דבר כזה. כל יצור אנושי, כל בריאה אנושית עוברת אבולוציה. אין קץ להיסטוריה. אחר כך יבוא 9/11 ויוכיח לך שבכלל יש, הנה, אתה יודע, יריב חדש, אז ההנחת העבודה שלנו צריכה להיות, אתה אומר פילוסופית, אבל בתפיסה, שגם שיטת ממשל, היא צריכה להיות בקיול מלא על המציאות ועל הצרכים של האזרחים שהיא משרתת, ולכן היא חייבת לעבור אבולוציה. זהו. אז סאנה טקאיצ'י באה ואומרת לאנשים שלה, חבר'ה, סעיף 9 של הפציפיזם מת, זה שינוי שלטוני, גילי. זה נכון שהיא לא שינתה את איך בוחרים אנשים, אבל זה עומק התרבות היפנית ב-80 שנה, זה חתיכת אירוע. קאנצלר מרץ אומר, מדינת הרווחה הגרמנית מתה. כן? כאילו, המדינה כמו שהצבנו אותה ב-91, הוא לא אומר שלא תהיה מדינת רווחה, אבל הוא אומר, צריך לעדכן אותה בצורה מאוד מאוד רדיקלית. דונלד טראמפ, גם הוא עושה את אותו דבר, ואורבן, לצורך העניין, חשב שהוא עושה אותו דבר, וכנראה עשה, אבל לקח את זה כמה צעדים יותר מדי רחוק. רוצה לומר, אני לא חושב ששום דבר קדוש בדברים האלה. אני כן חושב שאנחנו, אני אגיד משהו קצת באמת פילוסופי בעניין הזה, הפילוסוף הגרמני, הגל, היה לו תפיסה של קדמה. איך אנחנו יודעים שאנחנו מתקדמים? כי יש כאילו מה שיש במציאות, האונתולוגיה, ויש את האפיסטמולוגיה, כאילו איך אני תופס. והשיטה המדעית היא קפיצת מדרגה מטורפת, אסור לקחת ממנה צעד אחורה, כי היא באמת מייצרת קדמה. איך אני יודע שאנחנו מתקדמים, שאנחנו לומדים יותר על המציאות אשכרה אובייקטיבית, תוחלת החיים משתפרת, הרבה פחות אנשים חיים בעוני, כלומר יש מדדים אובייקטיביים, אנחנו שולחים את ארתמיס לחלל, בחישובים מדעיים, במטלורגיה מתקדמת, והיא עושה סיבוב וחוזרת לאיפה שחשבנו שהיא תחזור, בסדר? אז באותה צורה אנחנו צריכים לחשוב על השיטת ממשל שלנו. להפעיל את אותו היגיון, כדי להתקדם למהלך הבא, ואני אסיים בזה, ואני אגיד לך, אני חושב שאנחנו בתחילתו של אירוע טקטוני בצד הטכנולוגי, שתמיד הביא לשינויים במבנה ממשל. דיברנו על זה המון בפוד השנה, עם החשיבה שלך על המסגר שמחליט שהוא הולך לגור בנגב, ומוכן לעבוד יומיים בשבוע, ויהיה לו UBI. איזה שיטת ממשל עובדת לכזאת סיטואציה, שהמרקס עובד? כן, איזה שיטת ממשל עובדת ככה? כשהדולר עכשיו כל כך חלש, וויקס עשתה share buyback ב-90, והיא מעסיקה אלפי עובדים בישראל, ועכשיו היא ב-60, ואנתרופיק מוציאה עכשיו vibe coding tool, שדומה לבייס 44, מה יקרה אם וויקס תפטר פה עכשיו 2,000 אנשים ב5 שנים הקרובות? חס וחלילה, כן? כן. ויש לה את ההנהלה כנראה הכי טובה בישראל, ואולי אפילו מהטובות בעולם כדי להתמודד עם האתגרים האלה, אבל זה אתגרים גדולים מאיתנו. כן. אז שיטת השלטון חייבת לעבור אבולוציה. אז אני רוצה לפקס ואולי לתת כאן איזו אנקדוטה היסטורית, כדי להבין אני רוצה לקחת את זה למקום של, בזמנו היה דיון מאוד ערני בין מדיסון והמילטון, לבין ג'פרסון, שהם האבות המייסדים של האומה האמריקאית. ואני חושב שאנשים אולי לא מכירים את הסיפור הזה. בסוף המאה ה-18, 1786, ארצות הברית, חיילים משוחררי מלחמת העצמאות, שקיבלו בדיוק אגורה וחצי על השירות שלהם, הם בפיקודו של בחור בשם דניאל שייס, פותחים במרד בתגובה על ניסיונות של בנקים להחרים להם את השדות בגלל חובות מצטברים. הם כובשים את בית המשפט במסצ'וסטס בבוסטון, כדי שפיזית לא יוכלו להוציא צווי החרמה לקרקעות. הם ניסו לכבוש את הספרייה, את הנשקייה העירונית, ולבצע הפיכה. ובסוף המרד הזה נכשל, אבל הוא שינה את ההיסטוריה, ואני רוצה להסביר איך, כי זה בעצם הנקודה שאני מכוון אליה ורוצה לשמוע אותך. המרד הזה שכנע מספיק מנהיגים אמריקאים, שאי אפשר להסתמך על האזרח הממוצע. שדמוקרטיה לא יכולה להתקיים בלי חוקה. מרד שייס הוא בעצם מה ששכנע ואתה תקף לכתוב חוקה כדי למנוע מצב פופוליסטי של אנשים בעלי חוב שמטפסים על בית המשפט כדי שלא יגבו מהם את החוב.
וחלק מהמנהיגים, מדיסון והמילטון, ראו את מרד צ'ייס ואמרו, צריך לבלום את העם. וחלק גדול מזה מופיע בחוקה, איך שנבחרים לקונגרס, כל 6 שנים, במרווחים של 2 לא ניכנס לזה. ג'פרסון, friend of the pod, ראה את מרד צ'ייס ואמר, חבר'ה, זאת דמוקרטיה בפעולה. כי ג'פרסון אומר שהמנעד הזה בין דמוקרטיה לאוליגרכיה, זה נורא מעניין, זה מה ששומר אותנו ערניים ומזיז אותנו קדימה. כשוויקטור אורבן משנה חוקה, כי כמו שיונתן אוהב להגיד, אוברטון ווינדו נפתח, הדברים האלה צריכים, החוקה הזאת הם שאריות סובייטיות, העם מאחוריו. שוויקטור אורבן ממנה אנשים שחושבים שזה בסדר לתת למישהו חנינה ולחפף את זה שהוא מגן על מנהל בית יתומים שאונס יתומים, עד כאן. והנה נגמרה. אז המנעד הזה הוא מאוד מעניין, ואתה יודע למה זה קרוב לי? זה קרוב לליבי, כי בישראל יש לנו שיטה מאוד מיוחדת, בגלל עם מאוד מיוחד, בגלל תנאים מאוד מאוד מסוימים שאנחנו נמצאים בהם. העם שלנו לא ישן, העם שלנו מאוד ערני. ובישראל יש לנו מוסדות שלטוניים, יש לנו פקידים מופלאים, ונציגי שלטון ברובם פשוט נוראיים, לא טובים, לא עובדים, לא עושים שום דבר, רואים את המשרדים שלהם אך ורק בתוך מנוף, למנף את האינטרסים שלהם הלאה לגלגול הבא. באמא שלכם 10 דקות מהזמן שלכם, תשקיעו בלקרוא את השלט על הדלת, להבין איזה משרד אתם ואולי לעשות משהו. אבל האם אפשר ונכון לסגור דברים בחוקה, לישראל אין חוקה, או האם נכון להיות במדיניות המכילה והפתוחה ואומר, זה בדיוק המנעד. רגע לפני שהעם רוצה לעשות מרד, עכשיו זה הזמן לשנות שיטת בחירות, עכשיו זה הזמן לעשות רוויזיה. אז אני חושב, אחד הדברים המדהימים שהאמריקאים עשו, ותסתכל, דיברנו עכשיו גם על הונגריה, ואיך כל הדברים האלה מתחברים. השיח של איך לבנות שיטת שלטון בארצות הברית, הוא כתוב. מסמכי הפדרליסט, נכון. תסתכלו בגוגל, אפילו תראו איזה סרטון ביוטיוב על זה, זה מדהים, המילטון, ג'פרסון, מדיסון, מדהים. מתכתבים, האם כדאי, אתה ממש יכול לראות את הדילמות שתיארת עכשיו. כן. האם כדאי, האם אחרת, האם הסנאט זה 6 שנים, כן, והקונגרס 2 והזה, ושליש, וזה עובד, העוצמה המוסדית האמריקאית, דבר מדהים, ואני חושב שבעניין הזה... יונתן, אתה קולט שהם היו בני 30? אתה קולט שעכשיו אמריקה עוד חודשיים היא בת 250, 250, כן. והיא עברה 10 נקודות מפנה מכוננות. ג'פרסון עושה דברים שהיו unheard of. אחר כך מגיע אנדרו ג'קסון, ובעצם מפרק בעצם דואג לבן אדם הזה בקצה, כי בעצם אמריקה פתאום הייתה כל כך גדולה, היא כבר לא 13 מדינות, אז זה כבר לא מתאים. אז מפרקים כל מיני מוסדות פדרליים, ועושים devolution לשטח וזה. כמובן, כולנו מכירים את לינקולן וכל העניין שלה. כאילו, כל 30 שנה קורה שם משהו דרמטי מאוד, והמערכת הזאת היא משתנה לחלוטין. בסדר? אגב, המפלגה הדמוקרטית פעם הייתה, זה היה הפוך, כן? המפלגה הדמוקרטית הייתה יותר כאילו free markets וזה גם משתנה. כן? ווילסון, הכניסה של social security, כל 30 שנה קורה שם אירוע דרמטי, זה לא אותה מדינה, היא עוברת אבולוציה מאוד אגרסיבית, ואני אגיד לך עוד דבר. היכולת של האמריקאים, בספר שלי שאני כותב, אני קורא לזה נביאים, חלוצים והולכים בתלם. זה הסייקל. יש לך מישהו שמדבר מחוץ לאוברטון ווינדו, זורקים עליו מלא אבנים, אומרים לו, תפסיק לבלבל במוח, אתה איקס וזה. פתאום, מה שהוא אמר, 3-4 שנים אחר כך, הופך להיות, וואלה, אולי יש אמת בדבר הזה. ואנשים מקימים מפלגות או כוח פוליטי, המערכת כאילו מתקיילת ב100%, יש לך איזה 20 שנה, 15 שנה של הליכה שבונים חברות, בונים בניינים, מדינה גדלה, חברות אנושיות, companies and societies, נמדדות ביכולת לייצר נביא חדש בשלב ההליכה בתלם. מה אני רוצה לומר? כשכולם כבר ככה ועושים ולא רואים, עכשיו צריך את הבן אדם שיגיד, רגע, מה שמנע מאיתנו לצמוח זה שהחוקה שלנו בעצם חוקה סובייטית. אני יודע שאתם לא אוהבים את זה, ואני יודע שזה נראה לכם כאילו הכל עוד עובד. זה לא כמו מילי שהכל רקוב וזובב ואומר עם צ'יינסו, כן? זה האתגר, והאמריקאים הם אלופי עולם בלהצמיח נביאים מהליכה בתלם. זה אצלם תהליך מאוד אלים, ניסו להתנקש בנשיא. בוא'נה, אנחנו מדברים פה על בן אדם ש2 מילימטר וחצי שנייה, ולא היינו מדברים עליו. כן. לא בהורמוז ולא זה, כאילו היינו תקועים פה עם קמאלה האריס כזאת, אוקיי? כן. זה אלים בארצות הברית, תמיד, כל 30 שנה, כל הסייקלים האלה אלימים מאוד, אבל הם תמיד מקיילים את המערכת שלהם חזק ואת השיטת משטר.
הנקודה השנייה, ואני אעשה אותה ממש בקצרה, תראה, ישראל ב-74, אחרי מלחמת יום כיפור, היה מאוד ברור שהמתכון של האבות המייסדים הפסיק לעבוד. אממה, כמו שאתה מתאר, הייתה סוציולוגיה וכלכלה ופרנסה כל כך גדולה בלהיות במפאי. אתה מבין, זה כבר נהיה... המדינה, המפלגה שהקימה את מדינת ישראל, שעשה דברים מדהימים, נהייתה כל כך מסואבת, ש51 מנדטים הלכו לגולדה אחרי יום כיפור, גילי. יותר, אחד משני ישראלים כמעט הצביע לבן אדם, שהיה אחרי לאסון הכי גדול, עד אז, של הריבונות היהודית המתחדשת. וכבר ידעו שהיא שיחקה עם המנדט של ועדת אגרנט. כבר היה ברור שיש שם שחיתויות. אגב, היום אנחנו יודעים שהיא הייתה הולכת לטיפולי סרטן והציבור לא ידע. כן? שהיו לו כל מיני רומנים, דברים הזויים. ואז נכנסנו לעשור מת, כי פחדנו לעשות את הדברים. נכון, בגין נבחר ב-77, אבל הוא לא עשה כלום. הוא רק kicked the can down the road בהיבטים האלה, כי היה המון פרנסה והמון טוב בסטטוס קוו. אבל אתה יודע, המציאות יש לה חיים של עצמה. כן. וב-85 מדינת ישראל עם 400% אינפלציה, ועם 3 שבועות מבנקרפסי, מפרקת את שיטת השלטון הישנה, מגדירה מנח גיאופוליטי חדש, מגדירה הפרטה מטורפת, עושה מהלכים מדהימים, שכל העולם בא ללמוד על איך ישראל עשתה את מה שהיא עשתה בין 85 ל-92, ומגדירה אתוס לאומי חדש. אין ברירה, אין מנוס מהדברים האלה. אתה יודע אבל מה מפריע לי בזה, יונתן, שאני רוצה מאוד את דעתך? כאילו, לא רציתי להיכנס לזה, אבל אני אכנס לזה קצר מאוד. מפריע לי שאנחנו לאט לאט הולכים ומאבדים בכוונת מכוון של המפלגות את היכולת לעשות את השינוי הזה, ואני אסביר לך, זה משהו שאני דיברתי, לי זה מאוד מציק, ואני לא מצליח להבין את זה. יש בישראל שיטת בחירות, כידוע לכם חברים, שמפלגות עושות הסכמי עודפים, והסכמי העודפים האלה, הם לא תופסים לגבי מפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, וזה מרגיז אותי. בגלל שזה שהצבעתי למפלגה שלא עברה את אחוז החסימה, לא אומר שהקול שלי לא צריך לחשב. ואני מבין את העיקרון שמי שלא עבר את אחוז החסימה, הקול שלו הלך לפח, ואני רוצה להציע את הפתרון שזה לא צריך להיות ככה. אני חושב שמפלגה שרוצה לרוץ לכנסת, אם היא תגיד, היי, תשמעו, אם אני לא עוברת את אחוז החסימה, הקולות שלי ילכו לש"ס. ואז יבוא יונתן אדירי, יבוא גילי בימן ויגיד, הבנתי. למה זה חשוב לי, יונתן? בגלל שמה שקורה, שאם אני היום רואה מפלגה שמוצאת חן בעיניי, ואני אוהב אותה, אבל מה, לא בטוח שהיא תעבור את אחוז החסימה, אז הנבואה עכשיו מגשימה את עצמה, אני לא אצביע בשבילה, כי אני לא רוצה שהקול שלי ילך לפח. אני חושב שזה לא הוגן, וזה לא תחוקתי, אם תרצה. למה? כי מה קורה? אנחנו רואים מה קורה. אם המפלגות הקטנות, האלה שלא עוברות את אחוז החסימה, היו יכולות להשפיע עם העודפים שלהם, אז היינו רואים אנשים יותר מוכשרים בתוך המפלגות עצמן. הבעיה הגדולה שלנו, שרוב המפלגות יש מנהיג בעל שיעור קומה, אין ספק, אנשים שמבינים עניין, וכל הרשימה אחר כך זה כל מיני אנשים שכל תפקידם זה לרצות את המנהיג. פוליטיקאים מביאים ומוציאים, קומבינטורים כאלה או אחרים, שר חינוך של אין לו מושג בכלל מה זה חינוך, ומתעסק עם זה 3 דקות בחודש, כי כולם מנסים איכשהו לצוף למעלה לכיוון השמש. אז יונתן, בוא, אתה מבין בזה. אם הייתה לי מפלגה שיכול לבוא מישהו, ולהגיד, אני הולך לעשות מהפך בחינוך, רמז, אני הולך לעשות מהפך שלם בחינוך, תצביעו בשבילי, התלמידים, אני אקח תקציבים, הם ילמדו עד 5 בצהריים, כולל ארוחה חמה, נגמר הסרט של הילד הולך באחד לאיזה משהו אחר, ואז אני יכול להצביע, כי אני הורה וזה בנפשי, ואני יודע, אם הוא לא יעבור, מפלגה תקבל, אבל אז המפלגות יתחילו לפחד. כי אם הוא כן יעבור, יש לי מפלגה חדשה עכשיו שאני צריך להתעסק איתה בקואליציה. ויונתן, זה מה שמפריע לי, אני רואה ב-15 שנה האחרונות, מעלים את אחוז החסימה, מעלים את אחוז החסימה, וחברים, למי שלא שם לב, אנחנו כבר 4 מערכות בחירות, שאנחנו לא רואים מפלגה חדשה שבאה מה שנקרא מהקנטים, כמו מפלגת הגמלאים, אם תרצו, או כחלון בזמנו, שסוחפת ונכנסת לכנסת. אתה מסכים איתי שאנחנו, יש לנו קצת בעיה עם זה. אז קודם כל יש בעצם תמיד מתח בין ייצוגיות ליציבות. בסדר? מערכת שהיא ייצוגית ב-100%, כאילו תביא לי 40,000 קולות, מנדט אחד שווה 1 חלקי 120, תביא 40,000 קולות, נכנסת. זה ייצוגיות מלאה. נכון? זה כאילו הייצוג הכי טוב. בניגוד לנגד ארצות הברית, שאתה יכול להיבחר עם מיעוט מה-popular vote. בישראל זה לא יכול לקרות,
כאן ייצוגיות על מלא בגלל, וזה נבנה ככה by design, כי יש המון זרמים ולא. מה שקרה לאורך השנים, ועשו הרבה ניסויים בישראל בשיטת הבחירות, זה דבר מעניין דווקא. אתה זוכר שהיינו ב-90, זה היה בחירה ישירה, הפרידו את הבחירה לראש, זה לא עבד טוב. מה זה מייצר בעצם? הדינמיקה בישראל היא כזאת שככל שאתה מוריד את אחוז החסימה, אתה מייצר פרגמנטציה בכנסת. ואז קשה מאוד להקים קואליציה, וכל אחד סוחט את ראש הממשלה. אז אם אתה מוריד את אחוז החסימה... לא הצעתי להוריד את אחוז החסימה, אחי. לא, אתה בעצם מציע דבר דומה. אתה אומר, מפלגה צריכה לעלות, כן? כשהיא לא מוותרים על הקולות שלהם, היא לא עוברת את אחוז החסימה. הצעתי שאם היא לא עוברת את אחוז החסימה, הקולות שלה... כן. כן, בסדר, אבל במידה מסוימת זה אותו דבר, כן? זה נכון שיהיה מפלגה כאילו טיפה יותר גדולה, אבל היא תהיה מורכבת מהרבה הרבה אנשים שאין להם משהו מן המשותף. למה? אבל יונתן, סליחה, לא יהיו מפלגות של מנדט אחד בכנסת, זאת הייתה הבעיה. לא, אני מבין. פלטו שרון, האיש הבודד לכנסת, הוא לשון מאזניים. לא, עדיין 5 מנדטים. אבל הם מורכבים מכמה שחקנים שאין להם הרבה מהמשותף. בסדר, זה אפקטיבית הופך להיות מפלגה של מנדט אחד בכנסת, אתה מבין מה אני אומר? כאילו, הכנסת את האנשים, אבל בסוף כל אחד יש לו את הרציונל שלו. עכשיו, אגב, אני לא חושב שזה בכך רע. אחת הסיבות שאנחנו לא רואים את הערבים הציונים והחרדים הציונים, נכון, נכנסים לכנסת, ואני אומר לך מידיעה, כי אנחנו עושים הרבה סקרי עומק, יש כאלה, הם באזור 3% בכל סגמנט, אוקיי? אתה מבין? אם היה לך מפלגה בפני עצמה, אז הם היו נכנסים והיו מייצרים רפשר מאוד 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 משמעותי. אחד הרעיונות שאני חושב שהכי טוב היום, ואני מאוד מקווה שיצליחו להסכים עליו, לדעתי זה לא יקרה בבחירות הקרובות, זה פריימריז בפתק ביום הבחירות. מה זה אומר? זה אירוע באמת גדול בישראל. עם אופציה 1, אופציה 2? בדיוק, אתה היום עומד, יש לך בליכוד פריימריז, שמחליטים עליהם 3,000 ומשהו אנשי מרכז ליכוד, או 80 ומשהו אלף אנשי האספה, ואז זה מפעיל המון לחץ על הח"כים, להיות כאילו מגה קיצוניים, ולעשות המון רעש, להתבלט וזה. זה בגדול כאילו אמורה להיות שיטה טובה, אבל בתכלס זה לא עובד, זה מסאב. ובצד השני יש לך מפלגות כאלה, נפתלי בנט, ליברמן, שכזה אומר לך, גילי אתה מקום 7, הוא מקום זה, יאיר לפיד. ועדה מסדרת. דיברת עליו לא יפה, אני מעיף אותך מהכנסת. זה לא דמוקרטיה גם, בסדר? מה בעיניי הפתרון הכי יפה, וחבר הכנסת גינזבורג עובד על זה עכשיו, אני עושה פריימריז, אני בוחר את, לא יודע, 50 אנשים, או 120 לצורך העניין, אבל אתה, גילי בימן, כשאתה ביום הבחירות בוחר בליכוד, אתה מדרג את 10 אנשים שאתה רוצה לראות בכנסת. אתה מבין מה אני אומר? כן. זה פתק שאתה אומר, עכשיו, מה קורה? א', זה מוודא שכל מי שמצביע לאנשים, הוא גם מצביע למפלגה, ואין כל מיני קומבינות של אנשים, שהם חברי, זה נקרא בשפה המקצועית חמקז. חבר מרכז ליכוד, כי הוא שולט בו, לא יודע, באיזה ועד, אבל בסוף הוא בכלל מצביע למישהו אחר. כי המפלגה זה לא ג'וב. אז אתה מנתק את הדבר הזה. אתה אומר, מי שמצביע למפלגה, הוא גם מצביע... ואז גם, נגיד, יש 1,000,000 מצביעים למפלגה, אז 1,000,000 אנשים האלה, הם הצביעו לרשימה. הם קבעו את האיכות של האנשים, ולא קבוצה קטנה של אנשים שיכולים להגיד לך, אני סוגר לך דיל, ואתה אחר כך שתיבחר, אתה תיתן לי, לא. אז תהליך הופך להיות אנונימי. דרך אגב, זה אמור להיות גם אינטרס של נתניהו, מה שאתה מציע. לא רק זה אמור להיות אינטרס של כולם. כן. פריימריז, כל המפלגות חייבות בפריימריז, כל המפלגות חייבות להציג רשימה של שמות, כן, ואת זה אתה יכול לעשות בפריימריז גם קטן, אבל אז מי נכנס פנימה? זה נקבע על ידי הבוחר ביום הבוחר. בעיניי, זה הרפורמה הכי, הייתי אומר, דואבול, שתשנה מספיק כדי שמשם נוכל להתקדם, אבל אני חושב שהאינסטינקט שלך מגה מדויק, שאנחנו ברמה, שאנחנו היום בסיאוב, בגלל שיטת הבחירות ובגלל המבנה המפלגתי, שלא מאפשר את היציאה מההליכה בתלם. כן, בחיית דינק, דיברנו על זה, ישראל חוטפת טילים ולשר החינוך אין דעה, האם להשתמש במקלטים של מוסדות החינוך או לא, תעשה לי טוב. מה זה אין דעה? הוא ממש הודע שהוא בכיס של הסתדרות המורים. כן. הוא ממש הודע בזה. כן. יונתן, יש נכס מניב חדש, שהוא כל כך ישן שהיינו חייבים לדבר על זה. כן. הנכס המניב החדש, מוזיקה? מה? אז ככה, חברת פרשינג סקוואר של המיליארדר friend of the pod, ביל אקמן, הוא חובב ישראל נלהב, להזכירכם. זה שהוא קנה אחוזים בבורסה בישראל, אתה מכיר את הסיפור הזה? כן, אני לא מכיר את הסיפור, הוא יודע שהוא קנה. עשה, כאילו בתחילת, לא יודע, זה היה עוד באוקטובר 23 או משהו כזה, כאילו, ממש בהתחלה. כן, ביל אקמן אוהב לעשות תשואות למי שלא מכיר, הבחור הזה מבריק, כן. אחוזים הבורסה הישראלית היא חברה שאתה יכול לקנות באחוזים, חברה פרטית.
כן. או ציבורית, כאילו, אתה יכול לקנות באחוזים, היא לא בניהול הממשלה, ואני חושב שעושה צורה של איזה 800% או משהו כזה, משהו פסיכי, הוא כאילו תמיד מראה את זה עכשיו בכל מקום. אז ביל אקמן הוא גם, אנחנו אוהבים אותו במיוחד, כי אחרי שבשמיני באוקטובר שהרווארד הזדרזה להוציא מכתב תמיכה בחמאס, ביל אקמן לקח את הרשימה של כל מי שחתם על העצומה הזאת, ופנה לכל מנהלי הפורצ'ן 500 בארצות הברית, ואמר, אתם רואים את האנשים ברשימה הזאת, אף אחד לא מעסיק אותם יותר. אז הוא ככה קנה את ליבי בפרואקטיביות שלו בעניין הזה, והוא אחד המשקיעים המכובדים בעולם. הוא הציע הצעה לא מחייבת, יונתן, לקנות את UMG. UMG זה Universal Music Group, והוא הציע לקנות אותה בלא פחות $64.5 מיליארד, שזה 78% מעל לשווי הנוכחי. החברה אגב נסחרת בבורסה ההולנדית, ותכף כל הסיפור הזה יתחבר לנו. ואני מודה שהופתעתי, כאילו, באמת, מוזיקה. אז קודם בוא נכיר טיפה את UMG, ואז נדבר על אולי על הנכס, הזהב החדש אולי, זה נכס חדש. אז קודם כל, UMG היא by far חברת המוזיקה הגדולה בעולם, יש לה הכנסות של $14.5 מיליארד בשנה. אגב, מקום שני סוני, עם 28% נתח שוק, UMG, אם לא ציינתי, 38%, ווורנר, 19% מהשוק, לא קשורה לטיים וורנר, זה לא משהו אחר, וורנר מיוזיק, זה לא, כן, זה לא טיים וורנר, זה מבלבל, אני יודע, לא, זה לא שייך לאליסונים. עכשיו, חבר'ה, כשאנחנו מדברים על חברת מוזיקה, אנחנו מדברים על הבעלות על זכויות, זה בעצם קטלוג של זכויות, UMG מייצגת את טיילור סוויפט, את בילי אייליש, ליידי גאגה, אמינם, דרייק, אבל בואו נחזור לאקמן ולביזנס, כי זה מה שמעניין אותנו. אז אמרנו הכנסות של $14.5 מיליארד, מזה מרוויחים בערך 22% רווח, נטו של 1.7 מיליארד. זאת אומרת, אנחנו מכפיל רווח של בערך 23, תכף זה יתחבר הכל. אם אקמן ישלם 64.5 ולא 41, מכפיל הרווח יהיה בערך 38, יונתן. לשם המחשה, מכפיל הרווח של ספוטיפיי הוא 60. ועל זה ביל אקמן אומר, יש פה עסקה טובה. מה אתה אומר? כי אתה יודע לאן אני מגיע, ואתה יכול להגיע לזה במקומי. כן. לא, אני חושב שאנחנו עכשיו חיים המשקיעים הרציניים עכשיו, מבינים שהמודל השקעות הישן הוא די expired, כי המהירות של הכניסה של ה-AI והשינויים שהיא תעשה במבנה התשואות, היא תהיה כזו רדיקלית, שאם אתה לא תקבל את ההחלטות עכשיו, you're out of the game. אמרתי השבוע בפודקאסט האמריקאי, שקראנו לזה אנתרופקמן. כאילו, אנתרופיק הפכה להיות מין שחקן כזה, שאתה יודע, הולך ואוכל מהר ולא זה. אז אנשים מנסים להיות ahead of the game, וכל אחד מביא תזה. עכשיו, בגלל שחקרת את זה, אני לא יודע להתמודד עם התזה הספציפית הזאת, כי אני לא מכיר את הנואנסים של הזה, אבל תזת הספורט, עידן עופר שדיברנו עליו לפני כמה פודקאסטים על אתלטיקו, קנה שבוע שעבר, את אחד ה-sailing boat, competitive sailing boat. כן, חברת יאכטות, כן. זה לא, זה חברה תחרותית. כן. מתחרה. כן. אנחנו רואים דינמיקות דומות בגדילה של פאדל כספורט, ומה שבא איתו והפרסום הזה. זאת אומרת, אגב, אני מאמין שביוטק, כאילו פיזי, מולקולרי, כן? הולך להיות גם כן דיפנס פליי, מבצר מאוד מעניין מול AI, וההחלטה של אילון, שאגב, מתמיד בה, הוא הודיע שזהו, שהם הולכים למכור את ה-S מודל, הם לא מייצרים יותר, אז כל מה שמוכרים עכשיו זה מהמחסנים. והמעבר שלו הכלכלה של המכוניות והזה, לכלכלת פיור AI ורובוטיקה וחלל, אפרופו ההנפקה של SpaceX, היא גם דוגמה טובה, הוא גם יש לו תיאוריה, he's trying to get ahead of the game. כן. סליחה, אז אני שומע את מה שאתה מתאר, ואני אומר, הנה עוד שחקן, שמנסה to get ahead of the game. היו אסטרטגיות שקשורות לאנרגיה, שאמרו, אוקיי, שומעים, לא משנה לאן נלך כל ה-AI, כל זה, אני קונה אנרגיה. זה דיברנו אז על אוקלו ואחרים, אז יש הרבה תזות, אני חושב שנדבר עוד שנה, אנחנו נראה איזה תזה תפסה, נדמה לי, ופה גם יש שאלה של חוזרת לאיך עובדות ממשלות, שכל התזה הזאת מאמרת על יכולת לאכוף IP. אני לא בטוח שזה יהיה ככה. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי מה הסיכון הכי גבוה במחשבה של אקמן, זה שבעולם שאנחנו הולכים אליו משפטית,
אפשר יהיה לאכוף עדיין IP, כמו שאוכפים היום, על קניין רוחני שנוגע לסדרות, מוזיקה וכן הלאה. זה הדבר היחיד שיש לי להגיד על זה, שאולי מוסיף משהו, כי אני חושב שאתה מדייק פה. אז בואו ניכנס רגע לראש של אקמן וניתן קצת קונטקסט. אם אתם זוכרים, לפני 15 שנה הייתה גישה שהסטרימינג הרג את המוזיקה, כי התשלום פר שיר הוא מאוד זעום, 0.01 סנט, משהו כזה פר שיר. ומסתבר עכשיו שתשלום זעום הוא בכל זאת תשלום. זאת אומרת, אם אני שומע היום ברדיו שיר של אבא, אז בעולם בלי סטרימינג, אם יש לי בבית את הדיסק של אבא, אני אשמע אותו, אבל אבא לא תקבל מזה כסף. הדיסק הוא שלי. ואם לא היה לי את הדיסק, כנראה שלא הייתי הולך לקנות אותו בגלל ששמעתי איזה שיר ברדיו. והסטרימינג איכשהו פשוט מאפשר לי לכתוב אבא, ולחזור למוזיקה הזאת, וזה מתחבר למה שביל אקמן בעצם חושב. הוא חושב שיש פה נכס מניב לאורך המון המון שנים. כי מה היתרונות בעצם, שאנחנו מסתכלים על ספרייה מוזיקלית? אגב, אנחנו במינט מידיה, רכשנו את הזכויות לספורטס אילוסטרייטד מחברה, שהיא, יש לה את הספרייה של מותגים, לאו דווקא מוזיקה, אבל היא הבעלים של מותג הגג, ספורטס אילוסטרייטד, ואנחנו מפעילים אותה עבורה בשיתוף פעולה עם חוזה לאורך הרבה שנים. יפה. כן, כן. אבל אם נסתכל על היתרונות, אז קודם כל זה עסק עם הוצאות שותפות מאוד נמוכות, אתה גובה את הכסף ממי שמשתמש במוזיקה. יש יכולת מיקוח ל-UMG כמעט מוחלטת מול ספוטיפיי ואפל מיוזיק, הם מחזיקים 40% מהאומנים בעולם, אתה לא יכול לקיים חברת סטרימינג, שירות סטרימינג, בלי UMG, אבל אתה רוצה לשמוע סיפור מדהים, יונתן, על ביזנס, ספוטיפיי, וזה עכשיו הולך להשתנות, אבל וואו, ספוטיפיי, ההסכם שלה עם חברות המוזיקה לא רצו לקבל אחוזים מהרווח, הם אמרו לא, אתה תשלם לי על כל שיר שאתה משמיע. כל שיר שאתה משמיע, תשלם לי ככה וככה, ותגבה יותר וככה תרוויח. אני לא מעוניינת להיכנס לך לתוך הספרים. וספוטיפיי הבינו שבסוף לכל בן אדם יש רק, גם אנחנו מתקשרים, שולחן 4 מתקשר לסיפור הזה. ספוטיפיי הבינו, לכל בן אדם בסוף יכול לשמוע, חוץ מאפרת, יכול לשמוע רק דבר אחד באוזן. ברגע נתון. ברגע נתון. כן. ולכן הם הלכו ונתנו לג'ו רוגן $160 מיליון, קנו את ביל סימונס, ונכנסו בכל הכוח לפודקאסטינג. לא הרבה אנשים יודעים את זה. הכניסה של ספוטיפיי לפודקאסטינג לא הייתה בשביל להרוויח כמה לירות מפרסומות של פודקאסטינג, אלא כדי לקחת את השיר של האוזן. כי כל עוד מישהו שומע פודקאסט, זה זמן שבו הוא לא שומע מוזיקה. וכשאתה לא שומע מוזיקה, אלא שומע פודקאסט, ספוטיפיי לא צריכה לשלם ל-UMG. אז מעניין ככה הסיפור, שאחד הסיבות שפודקאסטינג התפוצץ, והוא ככה בראש הדבר של ספוטיפיי, זה כי זה חוסך לה כסף. דרך אגב, החברה הזאת מונפקת באמסטרדם, אני מניח שאקמן ינפיק אותה בניו יורק, יש יותר משקיעים, אולי השווי יגדל, אבל יש חיסרון אחד שצריך, לא חיסרון, אבל משהו שצריך להגיד, משפחת בולור, הצרפתית, איך? בולורה לדעתי. בולורה. משפחת ונסן בולורה. יפה. אז היא מחזיקה 18% מהמניות של והוא קריש. הוא קריש. אתה יודע איך הוא קריש? אני אגיד לך איך אני יודע שהוא קריש. כי הוא מחזיק 18.5% מהמניות, אבל 80% מזכויות ההצבעה. זכויות ההצבעה, ברור. אז good luck, אף אחד פה לא משתלט, בלי שאדון בולרה. תקשיב, זה בולורה, זה אגב אחד הסיפורים המדהימים, שאנשים חושבים שצרפת זה מדינה מתקדמת, ויש שם איזה כמה טייקונים, שאין לתאר, בולורה הוא אחד מהם, זה באמת, כאילו, הוא וברנר ארנו של LVMH, וזה, איזה אנשים, אתה יודע, כאילו, זה באמת קרישים, זה רק old money יכול לייצר כזה סוג של אומץ להתנהל ככה בצורה. הוא בעלים של טלקום, הוא בעלים של טלוויזיה, הוא בעלים של UMG, הוא כאילו... רואה עסקה לוקח. וכל פעם שהממשלה מנסה לגעת לו בדברים, איך שהוא יוצא מזה, הוא עושה... יש להם... אז תראה... ונסן בולורה שזה אחד מרטן בויג, גם אם אתה בצרפת, אתה לפעמים מתחבר לבויג טלקום גם, דברים... כן, בהצלחה לידידנו... הסיכום של הדבר הזה שאני מתחבר למה שאתה אומר בנושא
אני חושב שאקמן בעצם מסתכל קדימה, וכמו שאתה אומר, הכל רועד, היסודות רועדים, ואני חושב שמוזיקה היא בעצם האחות הקטנה של ספורט. ויש טוענים שלא, לא, לא, היום ה-AI, אני בטוח שהרבה מאזינים אומרים, ה-AI יכול לכתוב שירים, יכול לכתוב מוזיקה יותר טובה מטיילור סוויפט, אבל יש לי הרגשה, תשמעו, ה-AI גם יכול לצייר משחק כדורסל עם מטבעות מהחצי. אבל בסוף אנחנו פה מתחברים לעניין שהוא כל כך אנושי וכל כך בסיסי. חלק מהאהבה למוזיקה זה להריץ את הכוכבים. חלק מהאהבה לשירים של טיילור סוויפט זה זה שהיא יוצאת עם טראביס קלסי. זה חלק מהעניין, זה חלק מהשיח, זה חלק מה שאנחנו מדברים עליו. אנחנו אוהבים את האומן, לא רק את האומנות, ואני חושב שביל אקמן אומר, אלה קרנות המזבח. אלה הדברים שעכשיו שמים את הרגל, שעכשיו שמים את היד, ספורט, מוזיקה. יכול להיות שיש עוד כמה דברים שנבקר אותם מלשון ביקור בעתיד, אבל זה נורא מעניין, יונתן, יש פה ממש רטרו. חוזרים לאבא, חוזרים ל-80s, בעיניי לפחות למוזיקה, בתור נכס שלא נס לאיכו. יש שני מהלכים, אני חושב. יש מהלכי רטרו, כמו מוזיקה ו-IP שקשור בזה, ויש מהלכי, או אנרגיה, שנהייתה סקסית שוב, וקומודיטיז שנהיו סקסיים שוב, ויש גם מהלכים כמו חלל, שגם זה תזה, כי אתה אומר, בוא, בשביל להגיע לחלל, נכון. כל כך הרבה שרשרת ערך, נכון. כאילו, זה בגלל, לכן אני חושב שאנחנו חיים בתקופה מעצבת, אנחנו כאילו עכשיו, בתקופות האלה, שכל 30-40 שנה קורות, כשכל המערך משתנה, ונגענו בזה, הפרק הזה הוא פרק מאוד מעניין מהבחינה הזאת, כי גם היכולת לייצר אדפטיביות פוליטית comes into question, כדי לתפוס, גם איך אני מקבל השקעות מה התזה שלי, גם גיאופוליטית איך אני מתנהל, בסדר? זאת אומרת, הרעיון, המוטיב החוזר בפרק היום, עכשיו אני ככה פתאום מחבר את כל הנקודות, זה כמה הרגע הזה הוא רגע רדיקלי של שינוי, כמה האקספיריישן של כל כך הרבה מערכות קורה, אפשר להילחץ מזה, ואנליסיס, פרליסיס ולא לזוז, בגיאופוליטי לא לתקוף את איראן, לא לעשות זה עם לבנון, עד שאנחנו לא יודעים בדיוק מה יקרה. guess what, כשהכל זז כל כך מהר, אתה לעולם לא תדע מה יקרה, והדבר היחיד שאתה יכול לעשות, זה חיכוך בלמידה, זאת אומרת, לצאת קדימה, להתחכך וללמוד תוך כדי תנועה, ובצד של ההשקעות, אני מגן, אני כאילו לא זז, אני עושה share buyback או זה, או שאני אומר, אוקיי, אני ראית את Allbirds, אחד הדברים הזויים, חברת נעליים, שאומר, אוקיי, אני לוקחת את כל הדאטה שיש לי על אנשים, אני מפסיקה לייצר נעליים, ועושה AI לפאשן, המניה עלתה בזה 250%. ספקולציה, אז היה, אבל לפחות הם עושים משהו. כן. אז אני חושב שזה, וזה אגב, זה גם ממש מוביל אותי למה שעשה לי טוב השבוע. וואו, איזה סגווי. לקחת את אליפות הסגווייז, מצוין. אז סליחה, אז זה מחבר. לא, לך על זה, מושלם. שמע, אני אתמול קמתי לראות את דני אבדיה בבוקר. לא יודע למה, הייתה לי תחושה שכאילו זה שיהיה מעניין. משחק מדהים וזה, כמעט סגרתי את הטלוויזיה 4 דקות לפני הסוף, הם היו בפיגור 7. והבן אדם לקח על עצמו את האירוע, עזוב מה שהיה באולסטאר וזה, זה היה גרוע, זה היה גרוע, זה היה שואו אמריקאי, כאילו זה. המהלך האחרון שלו, שעכשיו אתה יכול לראות אותו בכל סושיאל מדיה, כאילו את 40 שניות האחרונות. איכשהו הוא מחזיק את הכדור, מזיז את השחקנים ואומר להם מה הוא הולך לעשות. ואיך הוא חודר, והאיכות של הביצוע, והאומץ, והכוח, והנונשלנט שלו אחר כך ברעיונות לאמזון, זה המשחק היה בבעלות אמזון, שודר באותו, אז יש להם כזה אולפן, נונשלנטי, העוצמות של הספורט, זו תופעה אנושית מדהימה, הספורט תחרותי, באמת. כן. ולראות בן אדם שגדל פה 10 קילומטר מכאן, בהרצליה, ושחק מכבי תל אביב, זה רק אומר לך שכל אחד בישראל צריך למצוא, הוא יכול למצוא את הנישה, זה לא חייב להיות בספורט, זה יכול להיות במדע, זה יכול להיות לא יודע, בדת, במוזיקה, בפילוסופיה, לא משנה במה. כאילו דווקא בעידן הזה של השינויים הגלובליים, אתה אשכרה יכול מכאן לטופ העולמי להגיע בדרך הכי קצרה. כן. וזה היה מדהים, תשמע, זה היה מרגש אסתטית, זה היה מרגש תודעתית, זה היה וזה הרבה דברים יפים, ואני ממש, בשבילי זה היה מדהים, ואולי עוד איזה חצי נקודה, אני אדבר על זה מחר בטלוויזיה, ביקשו ממני, שאלו אותי מי אני חושב שצריך להדליק מסועה. כי יש מלא בלגן עם המסועות, כי זה נהיה כזה חצר פוליטית מגעילה. מגעילה, למה לא נתנו לבחור הזה שנכנס שם ב7 באוקטובר? אז תקשיב. כי הוא הצטלם עם יאיר גולן. עזוב. אז אמרתי, למי הייתי מציע? לאביגדור וילנס.
אביגדור וילנץ מכר עוד פעם חברה השבוע, עוד חברת שבבים, הפעם בפוטוניקה, לדעתי הבן אדם עוד מעט בן 70, אנפורנה לאבס, אין אמזון AI בלי אנפורנה לאבס, אוקיי? נכון. כאילו הבן אדם, אתה יודע, אז זה גם ככה כאילו עשה לי טוב, לראות בן אדם שהוא ב-60s, אני יודע, אני לא מכיר אותו אישית, הוא האדם הכי צנוע בעולם, ואני יודע שכל מי שמתעסק בשבבים יזם, ורוצה לפגוש אותו דדי פרלמוטר, את כל ה-OGs האלה של הסיליקון הישראלי, הם הכי נדיבים בזמן, הם גם משקיעים אחר כך, אז זה גם טוב להם. אבל תשמע, זה עושה לי טוב הדברים האלה. וואו, מהמם. אביגדור וילנץ, דני אבדיה, זה מה שעשה לי טוב, גם כן קשור לעסקים, אני משיק שבוע הבא השקה שקטה של איזה מוצר שאנחנו עובדים עליו כבר שנה, וקיבלתי שיעור מאוד נחמד בהתבגרות. וואלה, יונתן, רגע לפני השקה, אחד המעורבים מרים דגל ואומר, לא מדויק לי הסידור של האקוויטי ופה ושם, רוצה לשנות קצת את התנאים. ועשיתי משהו שהוא לא הטבע שלי בעסקים בכלל, עצרתי רגע, הקשבתי לו, אבל בעיקר על איך זה משליך עליי. הוא לא ביקש לדפוק אותי, הוא ביקש יותר אחריות, יותר תפקיד, ואתה יודע מה, דברים השתנו, אחרי שנה של עבודה ביחד, אני גם משוכנע שהוא יכול לעשות את התפקיד הזה. יפה. והוא גם, שמישהו מבקש יותר אחריות, הוא גם משאיר לך את המקום לא לעשות דברים שאין לך תשוקה אליהם. ואתה יודע, זה הזכיר לי סיפור שקרה לי כשהייתי בן 17-18, אז חבר הכי טוב שלי בזמנו, דני ברז, לאבא שלו היה פרדס, בפרדסיה. והחלטנו שעושים עסק, הולכים למכור תפוזים. אבא שלו היה חוזר מהפרדס עם טנדר פז'ו, זה עם ההילוכים כזה, ברור, כן? ברור. והוא היה, כל הארגז של הטנדר מלא תפוזים, היינו אורזים אותם בשקיות של 5 קילו, היינו נוסעים לרמת אביב שם לידך, ועולים במעלית לקומה העליונה, יורדים קומה, דופקים בדלת, תפוזים. גדול, גילי, איזה סיפור אגב, מעולה. יונתן, טופז, מעולה למיץ, שמותי, מעולה לקלף ולאכול, והיה פגז. זאת אומרת, סיימנו את כל הטנדר, מכרנו את הכל. והייתה שאלה איך מתחלקים בהכנסות. כי הפרדס של אבא של דני, הוא מביא את הסחורה, הוא מביא את התפוזים. ואז עשינו חלוקה של 60-40, חשבנו שזה הגיוני, כי הוא בעצם מביא את הסחורה. אבל אתה יודע מה? העסק לא החזיק מעמד. כי בסופו של דבר, התפוזים האלה, ואני מגיע למוסר השכל פה, היו טיפה בים בפרדס של ערן ז"ל, אבא של דני. בסופו של דבר היו פה 2 חבר'ה שארזו, סחבו על הגב, עלו למעלה, עברו בבניינים, ובסוף שאתה מחלק את הכסף, זה אמור להיות חצי-חצי. זאת אומרת, זה אנקדוטלי, והאנלוגיה שהזכירה לי את הסיפור הזה, זה בדיוק כאן, שעושים סטארט-אפ. זה לא משנה אם אני כביכול, הרעיון היה שלי, הקשרים הם לא. כן, בסופו של דבר, אקסקיושן. בדיוק, במיוחד, ואתה מכיר את זה טוב, יונתן, מהרבה אתגרים שהיו לך בפיקוד על חברות. עסקים בסטארט-אפ, זה לא כמו עסקים שמכרת למישהו מאשדוד אוטו ולא תראה אותו יותר. אתה חי עם האנשים האלה, ונורא חשוב לעצור ולייצר, ודווקא להיות אקסטרה ולהגיד, רצית X, קח X+2, הנה הציפיות, בוא נלחץ יד על זה, ואתה תהיה אחראי על זה, כאשר מה שאתה אחראי עליו זה דברים שבהגדרה לי יש פחות תשוקה אליהם, אז מאוד שימח אותי לראות שבאיזשהו מקום ההתבגרות שלי, היא גם לא רק מאיתה אותי, אלא גם עושה אותי יותר חכם בדברים האלה, אז אני מודה לאיש ששמו יישאר במערכת, אבל היה כיף לי גם להיות במיילסטון הזה של אתה יודע, הג'ינג'י שלפני 10 שנים, הוא אומר, מה פתאום? יש חוזה, תראה על מה חתמת, מה אתה זה, רגע לפני? לא, אז מעניין, יופי. אחלה סיפור, אתה יודע, זה מעלה לי 2 נקודות קצרות. אחת, אתה יודע, בתורת המשחקים, אותו משחק עם אותם תנאים, במשחק בודד, או בהרבה משחקים, או אתה לא יודע כמה משחקים, אתה מקבל תוצאות שונות. למרות זה אותו משחק עם אותו פי-אוף. כאילו, החלק מהתהליך הזה שאתה מתאר אותו כתהליך של כאילו למידה, שאתה מבין שהחיים
זה משחק עם אינסוף, כאילו, בלי מידע ועם Outcomes. אינסוף כן. סבבים. כן. כאילו, לכן גם אני משתדל בתפיסה, תמיד to be kinder than I need to be. אתה תפגוש את הבן אדם בקצה, Exactly. גם לא, כאילו, גם למה לא, אבל כאילו, תפגוש את הבן אדם בקצה, אתה לפעמים חוטף מזה, אבל בגדול זה שווה, והנקודה השנייה הקצרה, הטנדר פז'ו הזה, זה מצחיק, הפועלים של אבא שלי במוסך, היו הרבה מעזה ומכל מיני מקומות, כשעוד היה, פז'ו זה מאוד נפוץ אצל הערבים. וזה כמובן מאוד. נקרא בוז'ו, כי אין... כן. ויש פועל בערבית, כאילו, שאתה אומר, הלכתי ממקום למקום עם אוטו, נו. אתה אומר, ביאז'נה, כאילו, בערבית. כן, כאילו, נסעתי בפז'ו. כן, כן, אז, בונה, הם שתדע היו מונופול. בערבית, לפחות בערבית פלסטינית, ביאז'נה, ביאז'נו, כאילו, נסענו ממקום למקום, אפילו שזה לא היה קשור לפז'ו. אז סתם הזכרת לי משהו והנה נחמד סגרנו את סיפור הדעיכה של האימפריה כן. האירופאית, מביאז'נה, לקח את ה-BYD ותטעין אותו. יונתן, לגמרי. היה כיף גדול, וחבר, רק שתדעו, יונתן ואני החלטנו על איזשהו הרגל, שאנחנו נדבר קצת לפני פרק כדי לחדד, בגלל שהיה לנו חוויה מאוד טובה בשבוע שעבר עם הדבר הזה, ובאשמתי פספסנו את זה השבוע, אבל אני חושב שיצא בכל זאת. אז זה עובד, זה עובד. יאללה, יונתן, תודה רבה, תודה לכם, אוהבים, שיהיה לנו עוד שבוע שקט, קיץ נעים, וניפגש בשבוע הבא, שולחן 4. פגש.